העניין של הפורים זה העיקודים מעמך כף. כי יעקב זכה לליבו נשא את רגליו. כשאדם רוקד, אדם נושא את רגליו, והוא זוכר שאברהם זה יעקב מטברים בו. שירה בריקוד, ומוצאים להוציא את אדם מכל התאוות. גם אדם יותר שב, יותר רוקד, אצלו יוצא יותר מכל התאוות שלו. אז הוא הופך את הגבורות, את אש הגבורות, הוא הופך לאש קודש. וזה מבחינת ריקודים מהמחאת כף. כי כל עניין של הפורים זה ריקודים מהמחאת כף. כי ריקודים מהמחאת כף נשרים מבחינת הרוח שבלב, זה רוח של הצדיק, כנראה בחוש. כדי שמחת הלב הוא מכה כף את כף, ותיקונים, ויראוך כעיקר לקבל את הרוח של רבינו. לקבל את הרוח של רבינו זה רק על ידי ריקודים. ואדם רוצה לקבל את הרוח של הצדיק, זה רק על ידי ריקודים מהמחאת כף, אבל ויראוך דנשיב שפליקן דדרש שפליקן דשוקין. מבחינת כמת ריקודים, וזה בחינת ליבו נשא את רגליו. כי יעקב זכה לליבו נשא את רגליו. כשאדם רוקד, אדם נושא את רגליו, אז הוא זוכר שאברהם זה יעקב מטברים בו. ליבו נשא את רגליו. לרוח שבלב באים הריקודים על ידי הצדיק, שבחינת רוח כנ"ל. ואז מבטל הגאווה. כי רק בריקודים מבטל הגאווה. כשאדם לומד, אומר שיעור, יש לו יור גאווה. אבל כשאדם רוקד, זה מבטל לו את הגאווה. כמו שכתוב, אל תיבן רגל גאווה. וכל מה שבא לאדם מהאיסורים זה רק בגלל הגאווה שלו. עבודת אלילים. ועצרו רגליכם זה עבודת אלילים. כשנטלי הרגלים עדי הריקודים, וכן נסע לבוא את רגליו, מבטל הגאווה. היינו עבודה זרה. שנתקים הדינים, כל מה שיש עבודה זרה בעולם, הונאה בעולם. וכל האיסורים שיש בעולם, וכל הגזרות, וכל המחבלים, זה הכל כי יש שיעור גאווה בעולם. כשנדבר עבודה זרה, דבר אחרונה, כשאדם עושה עם עצמו עבודה זרה. שני חסדים, אז רגלים מבחינת רגלי חסדיו ישמור. אם אדם הוא בענווה, אז רגלי חסדיו ישמור, מבחינת חסדים, מבחינת זה לבד הנאמנים. הנאמנים דייקה, כי דוד זכה, כל שדוד זה היה שירה רבי ריקודים. על ידי שירה בריקודים, דוד זכה להמתין את כל הדינים. הנאמנים דייקה. ודוד, בזמן דוד כתוב, אשר בנינו קנטים, וגדולים מנוריהם, ונותנו כזהביות מכותבות תבנית אחד. שהבנים והבנות היו כמו קרשים, כמו אבנים, ניקים מכל חטא. אז זה היה הכל בזכות שדוד לימד את כולם ריקודים. בזכות הזה דוד הנאמנים, שכולם היו רוקדים ושרים, אז השירה והריקוד מוצאים להוציא את אדם מכל התאוות. גם אדם יותר שב, יותר רוקד, אז כולם יוצאים יותר מכל התאוות שלו. אז הוא הופך את הגבורות, את אש הגבורות, הוא הופך לאש קודש. כי הגבורות זה סטרה אחת, אחרי חטא אדם ראשון, אז הגבורות קודמות בחסדים, לפני החטא החסדים יהיו קודמים בגבורות. ולכן הבל רצה להביא חסדים, להביא צמר. כי הבל רצה להמתיק את הגבורות על ידי חסדים, כלומר לבטל את הגבורות. כי בעצם לשתף את הגבורות עם החסדים, זה לשתף ביחד, כי התחילת זה דח לי כולה ושסי כולה, אתם מכנה את הכל, אבל צריך לחוש את התחילת בתוך 3 של לבן, אבל 2 בתוך 2 של לבן, אבל לא שהגבורות יותר מחסדים. אז קין, כתוב אור לשמיים, רבי מאיר הלוי, מאהבת כותב שבספר אור לשמיים, פשט תצווה, שם מדברים על ועשית בגדי קודש לאהרון הכהן, וקראו את 6 ואת התחילת ואת הארגמן, תחילת השני ו6 מוזר. אז לוקחים תחילת, ארגמן, תחילת שני ו6. תחילת וארגמן, תחילת שני, זה למעשה. תחילת וארגמן, תחילת שני זה חסדים, כי התחילת זה גם צמר, ופה זה 6 זה הגבורות. אבל בציצית, התחילת היא הגבורות, ולבן זה החסדים. כי צמר זה הכל צמר. גם התחילת זה צמר. אבל בגדי אהרון הכהן, בגדי הכהונה, בגדי הכהן הגדול, וזה מחלוקת עם בגדי כהן אדיוט, זה היה גם באבנט, אז שגם בהם יקראו את התחילת ואת הארגמן, ואת עולת השני ואת 6, אז כל 3 חוטים היה חוט ל6. רואים את זה, היה גם כן, בכל 4 חוטים, היה חוט אחד של זהב, הרבו חוט אחד של זהב, אז יחד זה יוצא 28 חוטים, 28 נימים, בכל חוט יש זום 28 נימים. 28 נימים, 28 נימים, והם יקראו את התחילת ואת הארגמן, ואת השם ואת 6, כי כל אחד היה עשוי מ6, מהמלה 6 לומדים, שלקחו 6 נימים של תחילת, ו6 נימים, תחילת והארגמן של הארגמן, ו6 נימים של תולעת שני, מצמר צבור תולעת שני, ו6 נימים של 6, שזה 24,
ולכל 6 הוסיפו עוד נים של זהב, עוד חוט דק של זהב, והם לקחו את הזהב, שהזהב זה מרמז לגבורות, אז יוצא שבכל 28 חוטים, אז יש לנו למעשה, לנוסף ל6, הלכות של זהב, כפול 4, 7 כפול 4 זה 28, ויוצא שהיה לנו 7 חוטים, היה לנו 4 חוטים של זהב, על 24 חוטים שהיו עושים משש בצמר, והזהב זה כבר תכלית הגבורות. אז הכל היה שזור אחד עם השני, איך לשזור את החסדים עם הגבורות. אבל זה אור לשמיים, שהכוונה של קין והבל הייתה אותה כוונה בדיוק. כמו שהכוונה של ראובן ושמעון אומר הקדושי ערים הייתה אותה כוונה בדיוק. אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לו, כמו שאפרים ומנשה קדושים וטהורים, גם ראובן ושמעון קדושים וטהורים. כי כמו שראובן רצה להציל את יוסף ולהביא אותו לאביו, אז ככה שמעון רצה גם כן למעשה להציל את יוסף. הוא חשב שיוסף הוא משיח שקר. חשב שיוסף הוא כבר מספר לנו, הנה השמש והירח וכוכבים משתחווים לי, וכמה לא מתאים וגם ניצבה. אז הוא הבין שיוסף כבר נכנס לדמיונות שהוא משיח שקר, אבל הוא להביא שואה לעולם, כמו שהביא השץ, הביא שואה לעולם. כמו שהשקר הביאו שואה לעולם, הוא משיח השקר הראשון. הוא כבר חושב שיכול לעצור את השמש, את הירח, אז זה יהיה כשכנסו לארץ, זה יהושע בן נון, שיבוא מזרע יוסף, בעוד 400 שנה בעזרת השם. קצת יותר 440, 460 שנה. אז יעצרו את השמש את הירח, ולא כבר עכשיו אתה רוצה לעצור את השמש, את הירח, להילחם בבני עשיו, בית שמעון בלוי יחריבו אישכם, עכשיו נלך מלחמה עם כל העולם. אז פשוט הם רצו להציל אותו, רצו להציל אותו, שהוא חשבו שהוא משיח שקר, שנכנס בריבויו, נכנס בדמיינות, הוא כבר יעצור את השמש את הירח, ויעשה מלחמה עם כל העולם, כמו שעשה יהושע בן נון. יהושע בן נון זה כבר היה אחרי שקיבלו תורה, אחרי שרבו שנים במדבר, ועברו גלות מצרים. זה כבר היה המון הכנה לזה, והוא כבר רוצה בבת אחת, בלי הכנות, בלי כלים, להביא את הגאולה. אז כמו שראובן רצה להציל את יוסף, גם שמעון רצה להציל את יוסף, שניהם היו אותה כוונה בדיוק. באותו הדבר אומר אור המאיר, קין והבל הם אותה כוונה בדיוק. קין רצה לבטל את הגבורות, הוא הביא את הפשתן שזה הגבורות לבטל, לשרוף, לעשות עולה קליל, כמו עולה קליל, שרופים את הכל, נשאר רק עשן. אז הוא רצה לבטל את הגבורה שהגבורות קודמות לחסדים, והגבורות זה מביא את השואה, וזה מביא את החורבנות, וזה מביא את הגאווה, וזה מביא את התאוות. אז בוא נבטל את הגבורות, מצד גבורות. העולם רק יתנהל בחסדים. וזה בעצם מה שהבל רצה, להביא חסדים. אבל הביא ישר חסדים. וכאן רצה לבטל את הגבורות, מילא, נגעתי רק על ידי חסדים. אבל לא זה צדק, ולא זה צדק. אפילו שלמה אין את הכוונה, כי צריכים לדעת איך לערב את הגבורות עם החסדים. ולכן משה לוקח 6 חוטי תכלת, אחרי זה ארגמן, תעלת שני, זה צמר, זה 6 כפול 3 זה 18, ואחרי זה עוד 6 חוטי 6, שזה גם כן קצת גבורות, ונהיה 24, ואחרי זה עוד 4 חוטי זהב, נוסף לכל זה, כל אחד הרגוע עוד 4, אז נהיה 28 חוטים, יש לו 4 חוטי זהב, 6 חוטי תכלת, ו18 חוטים של מעק צמר, וגם שם 6 נימים צבועים בתכלת, שזה גם כן מראה על גבורות. אז רק משה יודע בדיוק איך להתאים, איך לחבר, לקחת תכלת שזה קצת גבורות, אחרי זה שש שזה יותר גבורות, אחרי זה זהב זה כולו גבורות, ואיך לשזור את זה, ומזרח זה לעשות את היפות ואת החושן, והמילו כולו תכלת, שזה מונח חוטי צמר, אבל זה קצת גבורות, כי זה תכלת, אחרי כולם שעשי כולה. וזה היה של פורים, שבפורים אנחנו הולכים לבטל את כל הגבורות, אחרי זה שותים את היין, ורשע דלאיסיאדה, היין זה גבורות, ועל היין הזה עושים כאלה ריקודים וכאלה שמחה, לא שאחרי זה נשכב על הרצפה ונקי עד הבוקר. ולא נתפלל לא מנחה ולא מעריב ולא שחרית, כמו שקורה ל-90% מהבחורים. אלא כוונה להפך, שעל ידי היין, שהיין זה הגבורות, כמו שהרב כותב אחרי זה בתורה מ', בתורה מ' א', שהיין זה גבורות, וזה מדע הביאו יין. מה זה שתוי היין? הם רצו להיכנס בהתלהבות קודש. הם קיבלו להתלהבות קודש. טוב, נוח עכשיו להיכנס להתלהבות קודש, אז הוא שתה יין. אבל טיפה קצת יותר, זה טיפה יותר מה שמותר. ועכשיו פורים, זה עבודה יותר קשה מיום הכיפורים, אומר בנוסף. כי עכשיו רוקדים, וגם שותים יין, וגם רוקדים. אבל אם אדם מיד אחרי שתת יין הוא רוקד, והוא שר, הוא צצה בתופעה, הוא נזכר בשם לבדו ביום ההוא, הוא נשאר בכלל רבנו, והוא צועק רבנו, והוא באמת מתאהב ברבנו עכשיו.
כי עכשיו מגיע לרשת לאיסיאדה, וזה הפירוש ששומע הארי, שאלה עוברים בפסח, כתוב, זה קודח הבבלי, זה תום המצרי, ובשחר המדיג, פסחים, אלה עוברים. אז אלה עוברים, זה מראה לארבעת הגלויות, שעדי פסח, עדי פסח מכנים את כל ארבעת הגלויות, פרק שלישי, אלה עוברים בפסח, אז קודח הבבלי, את הבבלי זה עדי קודח, זה מערבים חלב עם לחם מעופש, חלב מעופש עם לחם מעופש, בשחר המדיג, בחומץ האדומי, את האדומי צריכים להחמיץ, עדי חומץ, להחריט את האדום זה עדי חומץ, וזיתום המצרי, זיתום זה דווקא שמן, זיתים זה שמן, זיתום המצרי, זה מרמז לשמן, אבל את מדי, את המן, את מדי בפרה זה עדי שחר. פה צריכים לצאת אל האיסיאדה, פה צריכים לצאת מהכלים, פה צריכים להגיע לשער 50, פה צריכים לבטל את השכל לגמרי, לצאת מכלל השכל, לשכוח, שדר בין ארור המן לברור מרדכי, לצאת מהשכל לגמרי, כי מהשכל אז אנחנו נשארים עדיין בקושיות, בכפירות, בספקות, בבלבולים, השכל הוא אין סוף בלבולים, וזה הבדל בין איש ואישה, אישה זה אמונה, אישה ישר מאמינה לכל דבר. ולכן כל דבר לבית יעקב, אז כתוב מדרש שוחר טוב, שהביאו את האנשים לפני מתן תורה. מדרש שוחר טוב, ששמע לפני מתן תורה תביא לי את הנשים. ואני רוצה לדעת מה הנשים מסכימות לקבל תורה. מה שווה להגברים? הגברים מסכימים לקבל תורה, אבל שהיא לא תסכים. אבל יבוא הבית, תגידו, מה אתה השיעור של הרב? מה אתה השיעור של הרב? מה זה? הרי כולם חולקים על הרב, מי אומר שזה רב בכלל לא רב, שאלתי שכולם חולקים עליו, כולם נגדו, כולם נגד שובנים. מה פתאום תלך לשם, מה פתאום זה? עכשיו הייתה הצגה, עכשיו בהצגה, אז יפסיד לי כל החיים. אז הוא יודע שהשובנים זה רק משוגעים, ורק טיפשים, ורק חשוכים, רק שוכנים מהראש שהגיעו שם ממדבר שרה, הייתה מאיפה שם, מהרי האטלס, הגיעו שם, שוכנים מהראש עד היום, הייתה שם רות, לא, הייתה ברי האטלס, היא רצה לתפוס עליה, אחרי שהשארתי אותו שם. יש שם ממש שבטים שלמים של יהודים, שאף אחד לא מגיע לשם. הגיע כשברחה מהש"ב והכל, הגיע עד הרי האטלס, לברוח מה... יוסף היה איתם שם, החבל שלו שרת אותו שם, שם לא היו מגיעים אף פעם אליו. שם יש שבטים, אומר, לא יודעים כלום, עוד ששבים מים, חושבים את האדמה, וקמים את התורה, קלה כבחמורה, לא מזיזים עוד אחד, לא עושים לו, שמעו שיש פה ציונים, שיש פה זה, משמע לבוא לכאן. אז שם ניסו כאן תרבות רעה. ובתוך מערות, חיים ממש, בתוך כוחים, בתוך העלים, בתוך יריות. כלי קדה, קריאות שלמה, ממש, אז גם מתייחסים שובנים, אנשים שוכנים מערות, מהרי האטלס שמה, ואדם בבית, יש לו אומר, זה מה ששארתי מהחברות שלי, מה שאמרתי במכולת, מה אתה הולך לשם? אני לא מסכימה, כולם צוחקות עליי. אז אם אדם לא יודע להתנהג עם אשתו יפה, ולהסבר לה יפה, ולבוא הביתה כולו קורן, וכולו שמח, לבוא הביתה עצבני, עכשיו גמור את השיעור ב-12, ב-1, מגיע ב-5 לאילת, שאומרת, הילד נפל, ככה, היה לי כאבי בטן, כל הלילה הכיתי, תעזבי אותי, אני אקח בשבילך. עכשיו הייתי בשיעור של הרב, אני ישבתי 4-5 שעות, כשאתה מגיע, אז מה שאמרה, אבל לא צריך לשיעור של הרב, יש לך סבלנות, אתה תהיה רגוע, אתה תשמע אותי. אדם מגיע שבת קודש, אז צריכים להתפלל ב-6, לגמור ב-2, אז באים הביתה כבר, שם את הזמרות, והולכים טיפה לנוע, וקמים לעבוד בנים. ואם לא, אז אדם הוא כבר הלך לתפילה ב-8 או ב-10, כבר חזר אחרי שעתיים. עכשיו יש לו זמן לריב עם אשתו עד השקיעה. שבת זה כל הגיטין, זה כל המריבות. אז אתה צריך לחפש את המניין הכי ארוך, בשביל עוד שיעור אחרי התפילה, לא איזה שיעור, ממי שלא, לא שונה. וזה שיעור לבוא הביתה ב-1-2. אפשר תקום שם ב-12, ותוכלנו לתעשה קידוש לבד, והגיע ב-2, זה בדיוק אחרי שכבר גמרה לעשות את הקידוש שלה, קצת התאוששה. אפילו היא תדבר, היא לא תשמע מה שמדברת עליו, היא תצעק עליו, הוא לא ישמע בכלל. בגלל הכל טוב, הכל בסדר, נפלא, זה מה שתאמר זה טוב, את צודקת, אני ככה, שבנים ככה, בסדר, זה הכל נכון, תגיד לה הכל נכון, אז היא תסכים את השובנים. אתה לא צריך לענות לה, בסדר, הכל בסדר. משוגעים, הרי האטלס, שוכני מערות, גרים עוד בועלים, הכל בסדר, בסדר. אתה עצמה לה בסדר, אז אתה כבר יכול ללכת לשם.
שלא צריך הרבה, צריך איזה חיוך, לגשת עם הראש, להגיד הכל טוב מה שאת אומרת, זה נפלא, זה יהלומים, זה פיך מפיק יהלומים ומרגליות להגיד לה, כל דיבור שלך זה מרגלית, זה יהלום, זה מספיק, לא שמה שהיא אמרה בכלל. שאפילו קלילה אותה, תגיד זה יהלומי, זה מרגליות, אז אחרי זה אתה תקבל רק מילים טובות. אז השם אמר, אני לא מוכן לתת תורה, לפני שאנשים יסכימו. מה יעזור לעם ישראל לקבל תורה? נעשה ונשמע, יבוא הביתה, תגידו לו, מה קיבלת תורה? מה פתאום? מה? בטח לעבוד עבודה זרה. אנחנו עכשיו באנו ממצרים, שאנחנו משכבים, כתוב שהאליל של צפרדע, באליל כזה, הם כל אלילים לא מצרים, כל אלילים, כל אלילים יוצאים עושה שבטים. כל סוגי אלילים, לכל חלק, לכל שרץ היה לבית מקדש. כל חלק, צפרדע זה המונה על הפרייה והרבייה, צפרדע, שזה מתרבה הרבה אחרי הרבה. ומצאו עכשיו במגילות שמצאו, עכשיו עושים איזה מוזיאון, נאמר לסתם איזה מוזיאון, שהם הולכים לאליל שלהם, כותבים, הולכים לאליל וצועקים שם. למה בגדת אותנו? למה עזבת אותנו? למה אתה מכה בנו? תגיד מה חטאנו? תגיד מה צריכים לתקן? אז מצאו את כל המגילות, עכשיו יש שם מוזיאון שלם. מצאו את כל המגילות עם כל 10 המכות, איך שהמצרים מתאמים את זה. ופתאום אומרים, העבדים מרדו בנו, ולקחו לנו את כל היהלומים, ואת הכל, והתלבשו בבגדים שלנו, והנה הם יוצאים, הם מתארים את זה בדיוק. היה ממש שלהם לפני 6-7 שנים, שמצאו את כל המגילות האלה. כמובן זה פפירוס, זה כאלה, לקחו מקנה, לקחו מקנים, מקנה סוף, ועשו מזה נייר, ועשו מזה כזה נייר. וחלק פעם כתוב על אור, והם המצאים כבר חידשו לכתוב את זה על פפירוס. עשו מקש, מעשב, עשו נייר, והדביקו זה עם משהו, ככה מלכו על זה משהו, וזה היה כמו נייר שלנו כמעט. וזה מצאו, זה לפני 3,000 שנה זה מצאו את זה. זה 3,200 שנה מצאו את זה. והם תרים את כל 10 המכות, אנשים הולכים לכל אליל של כנים, אז הולכים לאליל של הכנים, למה אתה עושה כאלה דברים? תגיד מה חטאנו. אז אם אדם לא הביא את אשתו למתן תורה, לא הביא אותה לשובנים, לא עלה את ההצגות שיש כאן, אז תגיד, מה אתה אומר? אנחנו משתחווים לכנים, אבות אבותינו השתחוו לכנים, לצפרדים, לזבובים, לא זבוב. מה השווה? כולם את זבוב, גדעון מת. אז עד שגדעון מת, בסדר, אז גדעון מת, אז מה עכשיו? יעזבו את העולים, וכל היום את עולי ברית. מי זה עולי ברית? עולי ברית זה הזבובים. אז והיה להם זבוב גדול באשקלון, זבוב ענק, בגודל של כמה קומות, ושם מביאים את הקומונו ואת הנסחים, ואפילו יורם בן אחאב שהיה חולה, שלח לו לזבוב. אמר לו אליהו הנביא, מה אתה הולך לזבובים? מה פירוש? זה מסורת, זה אבי ואבות אבותיי, ומה אתה? והגמרא בסנהדרין, כשאליהו הנביא היה ניגש לאיזה ילד. ואמר לו, אם תצעק שמע ישראל, אני מציל אותך. מה, חס ושלום! חס ושלום, זה הכפייה הכי גדולה! אני אמות אני לא אגיד שמע ישראל. זה אומרת הגמרא, וככה זה היום, וככה זה בכל הדורות, וככה זה עד סוף יד שבוע מלך המשיח. זאת אומרת, אני טוב לי מותי מחיי, מלהזכיר שם השם, זה הכפייה הכי גדולה. אני אזכיר זבוב, אני אזכיר צפרדע, אני אזכיר קינה, אני מלא, אבל לא זה. יש לנו המון, יש לנו ברוך השם את מי להזכיר. זה מסורת מאבותיי, אבות אבותיי, אני לא עוזב אותם. אל תשתוש תורת אמך, שמע בני מוסר, יד תשתוש תורת אמך, זה כתוב במשלי, מה אתה רוצה ממני? מה הפירוש? הגמרא בסנהדרין, נפתח אותה. אליהו הנביא היה מחזר על טפחי רב ישראל תינוקות, הוא אמר, רק תגיד שמע ישראל, אני מציל אותך. אני מוציא אותך מפה, אני מוציא אותך מירושלים, אתה קושרים פה בהשפעה, תפוח רעב. תגיד לי, רק שמע, הוא אומר, שמע ישראל? זה הכפייה הכי גדולה. תגיד לי, איזה שאתה רוצה להגיד, אני אזכיר, חוץ מזה. אז אם אדם לא מביא את אשתו להצגות, שבנין או שום של רבנית, הייתי אומרת לו, שומע רק שהם משוגעים, שהם ככה, פה הם עשו ככה, פה הם עשו ככה, וחלק נכון, חלק עלילות, זה כבר לא משנה. ואישה, כמו שהיא מאמינה לקדושה, מאמינה לסטרחה, היא לא חוקרת, אין לה מוח כפול כמו לאיש. שאפילו יגידו לו טוב, אז יגידו אפשר לפקר, אולי ככה. אישה, אתה אומר לה ככה, זהו. ככה אבא שלי אמר לי, ככה אמא שלי אמרה לי, ככה סבא שלי אמר לי. היא לא יכולה להפוך דבר ששמע, היא להפוך להתרות, צריכים כמה שנים. לכן אברהם אמר, תלכו לאנשים, אתה רוצה לעשות גל בסדר, תלכו לאנשים, מה שתלכו עם אנשים להגיע משה. שאנשים יגידו, שמענו אולי לך היו מחיים על פניי. אבל לא אמרו שאהרון אמר שזה לא הפשט, זה לא הכוונה לזה, זה שור במרכבה, אומר הרמב"ן והמדרש. זה משהו אחר, זה שור במרכבה. הנה, יש קרובים, המקדש, מה יש? וכתוב, רש"י אומר, לא יודע, לא יזהב, 2 ולא 4, והוא שלמה עשה 4. אז בא יובא אמר לי בת אמר, כמו שלמה עשה 4, אז אני אעשה גם כן 2 עגלים, מה יש? הוא לומד כזה פשט, אני לומד כזה פשט.
אז האיש תמיד יכול להפוך את הפשט, יש לו גם כן ראיות, אבל יש אלוהים, אם שנה 2 או 2, אם שנה ככה אז ככה. אתה לא יכול להתחיל להפוך את המוח, זה ככה כמה חודשים, כמה שנים להפוך את המוח לאישה. אז אם אנשים לא הסכימו למתן תורה, אז מה יש לתת מתן תורה? אתה מבוא הביתה. תגיד, אני שמע, אבא שלי הסתחבא לזבוב, וסבא שלי הסתחבא לקינה, וסבתא הסתחבא לנמלה. אל תשתול שרת ימיך. מה אתה מסכים לשם השם פתאום? איך הגעת לכזו כפירה? איך הגעת לכזו כפירה? אז זה לשון הגמרא בסמ"ג עמוד ב', והיה אליהו הצדיק, אמר אליהו הצדיק, הייתי מחזר, אליהו מספר לאחד התנאים, מה היה בגלות ראשון? שהוא שכולו היה בגזרה. אמר אליהו הצדיק, הייתי מחזר את פחי רעב שלי בירושלים. פעם מצאתי תינוק שתפור מוטל בהשפעה. אז איזה משפחה אתה? מה אני משפחה פלונית? כולם כבר מתו, אבא מת, אמא מתה, כולם מתו ברעב, בשבי, בחרב. שלהם עם אותה משפחה, אבל לא, כולם נפטרו, אבא, אמא, אחים, אחיות, סבא, סבתא, כולם אני אגיד לך דבר אחד, תגיד אחריי, אתה ניצל, אני מוציא אותך מפה. מביא אותך לאיזה מערה, לאיזה הר, לאיזה גבעה, לאיזה נווה מדבר. אני מלמדך דבר, ואתה תחיה בו לעולם. מה הדבר? מה תגיד אחריי, תגיד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, חס ושלום, זה חס. אוי ואבוי, כזו כפירה אתה מלמד אותי. מוטב לי למות. והיה מוציא תירתו, היה לו כזה ליל כיס, סוכר היה לו ליל כיס, מוציא, מחבק ונשק כזה, וככה מת עם האליל בדבקות עצומה, הגיע לשיא הדבקות, לשיא הקדושה, לשיא הטהרה. נפלה ידו לפניו, פל יקיים מה שנתן בכם על פי גילוליכם. אז אם אדם הוא לא מרגיש את אשתו לעניינים, הוא לא מדבר איתה יפה, הוא לא לעשות דבר יפה, לעשות לה כן, בסדר, מה שאומר טוב. לא לענות אף פעם, לא להתעצבן, לא להתלקח, הוא לא חבית בנזין, עמידה בשריפה, שכל ניצות מדליק את זה, אני רוצה לעבור אחרי שיעור רגוע, ומה שאמרה, לא שאמרה ככה, אמרה טוב, אמרה רע, אמרה זה נכון, זה לא נכון. כמה יגיד לה, מה שאתה אומרת זה טוב, מה שאתה אומרת זה נפלא, פיר מפיק אבנים טובות מרגליות, וישר היא מתחכחת, ישר היא מתפייסת, ישר מה שתעשה זה טוב, לאן שאתה הולך זה טוב, אני גם אבוא אחריך. רק תגיד לה, הכל בסדר, אם תגיד שכואב לה בטן, תגיד, אוי, אז אני באמת הרגשתי שכואב לך בטן, תמיד שהרגשתי. הרגשתי שזה כאב, חשבתי שגם לך כואב בטח. אם ילד נפל, תגיד, הרגשתי שילד נפל. זה נכון, אתה יכול להרגיש שמה יש לו נופל, יכול להרגיש את זה. אבל שהוא פותח את העיניים, זה יש לו נופל. כל פתיחת העיניים. אז השם, הדבר הראשון, תביא לו את האימהות, עם העוברים. אז יום אחד לפני מתן תורה, משה העמיד את כל האימהות, עם כל העוברים, הוא העמיד אותם בשורה. אז אמר, תביאו לערבים, אמרו, יש לנו ערבים טובים, אברהם, יצחק ויעקב, זה לא ערבים. הערבים זה רק הדור הבא. כמו שכתבנו את תפות בעיניך, זה חידוש של נפתלי ביטון. תפות בעיניך, שטף יהיה בעיניך. כתבתי את זה בזהו. שטף יהיה בעיניך, אדם של ילדים, שישמור על הילדים שלו. הילדים שלו גוזזים את הפירות, ולא מבין מה קרה. היה לי כזה ילד מתוק, חמוד, עם כאלה פירות ארוכות ונפלאות. יש לו 7-70 מדורות. אתה גם שאתה פעם 70 מדורות, כבר נהיית אפר, באפר, כבר צמחת מחדש מתוכם, נולדת מתוך האפר. שהבן שלך יהיה אפר באפר, ויצמח מחדש מתוכם, ממה שהוא יצמח מחדש מתוך האפר. אולי כבר שיהיה אפר עד סוף החיים. אתה אומר שהצלחת לצמח מתוך האפר מחדש. אבל אם אתה לא תשים לב לילד שלך, לא תביא אותו לשום של הרב, ולא תביא אותו לשבתות, לשום בנים, לא תעשה שבתות בירושלים. אז מה ילד יכול לראות שם באילת, בחולון, מה הוא כבר רואה? רק פריצות כל היום. אתה רוצה שהוא יהיה מהאבן, מעץ? ובאמת דוד המלך, שבנינו קנטיים, מגודלים מנעריהם, נותן לסיים לך גם שהבנות הבת תהיה מאבן והילד יהיה מעץ. אתה רוצה לראות כמו מזמור, כמו מגימל, בתהילים, תהילים. דוד המלך זכה שבדור שלו כל הבנים, כל הבנות, היו קנטיים מגודלים, כמו עצים, כמו זהות המדרכה, כמו אבני ההיכל, ולכן בנו בית מקדש. כי לא היה שום עירום, אם יש עירום אחד, יש לנו בית מקדש. אסור שיש שום עירום בעם ישראל. ויש עירום אחד, ויש לנו בית מקדש, הוא יישרף. כמו שאמר אח של הרבנית, אמר לבן שלו, הוא מהקנאים, רוצה להיכנס להר הבית, מהיום אין לו בית מקדש, הוא יישרף מחדש. מה? יש בה קדושה, יש בה טהרה, אתה כבר מדייק בקדושה, מה תמנה לבית מקדש? הוא יישרף לך עוד פעם. קודם תשמור את העיניים, תתחיל להתראה כמו שצריך, תתחיל כמו שצריך, ותנהגו בקדושה, ואז יבנה בית מקדש. ותשפיע לו על עוד 10 אנשים להתנהג בקדושה, אז מילא יבנה בית המקדש. יבנה כבר מעצמו, ירד בקדושה מהשמיים. כמו שמוגד הגמרא בראש השנה. אומרת הגמרא בדף ל', שגמרא שואלת לגבי יום טוב.
יכול לדבר כזה שמותר ללמוד בבית המקדש ביום טוב, בדף למד, בראש השנה. בשביל הגמרא בראש השנה בדף למד, אם אפשר ללמוד בית המקדש ביום טוב, בעיר המזרח, בנה ב-15, בחצות היום, אם אפשר ללמוד בית המקדש, בית המקדש דוחה יום טוב, פתאום נקבל שם רשות מלוא בית המקדש, נקבל בדיוק בערב פסח, נקבל גם את ה... אז בוא ונבנה, ואולי לבוקר ונוכל... קורבן פסח כבר לא נוכל לעשות, אבל יכול להיות נעשה חגיגה, נעשה שלמים, נעשה משהו, נוכל לפסים של חגיגה. אז אני חושב שנתנו לנו רישיון לראות בבית המקדש, הגעת הראשון לבנות אותו, אפילו את המזבח. מסגד עם הגמורים זה רק בנוי בדיוק על אבן שתייה, אבל אפשר לבנות לידו את המזבח, בדיוק מצד דרום. נקרא שהראשון לבנות את המזבח, אז תומה אותרה בציבור, אז אפשר להיכנס, יכול לא נקריב שלמים, נקריב חגיגה, נקריב תתמידים נקריב. אז מה עכשיו, מה יהיה אם פתאום נקבל רשות מהאומות ללמוד את המזבח ממש לא לפני השקיעה, שלא נעשה גמל פסח, אלא נבנה אותו בתוך החג. אז אומרת ממש שאין ביום בית המקדש דוחה לא שבת ולא יום טוב. אז אומר רש"י, אבל זה יכול להיות שבית המקדש ירד מהשמיים. הרי בית המקדש בכלל רוצה לבנות אותו מרש"י. ירד גם האבן מהשמיים וגם האש מהשמיים. שניים ידועים. בזה שזה כתוב, בראש שבטך פעלת אדוני, מקדש ה' מכון לשבטך זה המקדש של אבן, מקדש השם זה המקדש של אש. אז השם יכול להוריד, אומר רש"י, שבכלל הקושה לא קושה, מי אומר, באמת לבנות אי אפשר. אבל ברגע שנהיה זכאים, לשמור את העיניים, אז על המקום ירד בית מקדש. בכלל לא צריך לבנות ולפלוש ולפצוץ את המסגד עמה, אז זה מלבד, העבודה תיפתח וזה ייבלה, ועל המקום ירד בית מקדש של אבן ואש, של בית המקדש. אז אומר רש"י שבכלל השאלה הזאת היא לא קיימת למעשה. באמת, בניין בית המקדש לא דוחה ליום טוב, וגם אי אפשר לעלות בלילה בית מקדש. גם אפשר לעלות בית מקדש בלילה, אומר. כי אם לא בנינו לפני השקיעה, אז מה יעזור? נתחיל ללמוד אותו ביום, אז שנגמור, כבר יש עוד פעם שקיעה. אז אי אפשר לעלות בית מקדש בלילה, וגם אפשר לעלות בית מקדש ביום טוב, אבל בן אדם עצמו יכול לרדת, ברגע שנשבור את העיניים, ויש שמירת עיניים באמת, אז על המקום ירד בית מקדש, גם של אבן וגם של אש. ידעו שבזה בעניין העתיד, אבל לבוא בדי שמיים, אז אדם נמנה הר הבית, זה דבר נפלא, יהודים בוער להם האש, בוער להם הלב, רוצים להיכנס להר הבית, אין לנו דבר יותר נפלא מזה, אבל זה לא יבנה בית המקדש. זה בסדר, זה בשעה בטח זו סירה, בטח זה דברים נפלאים, אז אין לזה שום קשר בעניין בית המקדש. יהודים מתלהבים, בסדר, כל ההתלהבות, נרשמת בשמיים, הוא אומר כל צעקה וכל השתוקקות וכל דבר, זה עושה רושם אדיר, אבל זה לא בונה בית מקדש. אולי להפך, זה דוחה את בית המקדש. כי בכלל לא הולכים בכיוון הנכון, לא עובדים על שמירת עיניים, לא עובדים על קדושה, לא עובדים על צניעות. אז עובדים הפוך. אז עצם הגעגועים זה דבר גדול, אבל זה יכול להיות לעשות פעולה הפוכה חס ושלום. מסיח את הדעת מעבודה אמיתית, אדם צריך לצאת משיח. תגיד, אני עושה קדושת הברית, עושה קדושת עיניים, זה תצא. ממילא יבוא משיח. אני אצעק לו, יבוא משיח, זה יבוא, אני אצעק משיח, תבוא, אז הוא יבוא, תראו, אני אצעק בכל הלב. גם שאני רוצה שמירת עיניים, קדושת הברית, זה מה שהוא רוצה. אז גם לי שתצעקו משיח, הוא יבוא. זה מה שמשיח צריך. קדושת עיניים, שמירת הברית, שהאישה יהיו קדושים וטהורים. ואז איך אנחנו את הילדים? אז השם אומר, תביאו לערבים. אומרים, יש לנו את אברהם, יצחק, יעקב, זה לא ערבים. הערבים זה את הילדים שלכם, את הטף, לטוטפות בין עיניך. את הטף שלך, תשכח את הטף, תביא אותו לשיעורים, תביא אותו לשיעור בנים, תביא אותו לפורים לשיעור בנים, תביא אותו לשבתות, שישמע שיעור, שירי תפילה, ילד לא כלום, שבת קודש, רק הוא אוכלים ושותים ויושנים. שותים ויושנים, מה מעניין את הילד לאכול ולשתות? זה לא יכול רק להוריד את הפאות, וגם לא יכול לשתות ולישון, מה? זה לא צריך פאות בשביל לאכול לשתות ולישון. זה מה שאומר מה, אוכל לשתות היושן, אוכל לשתות היושן, חוזר חלילה. אז יום אחד נוריד את הפאות, וגם אוכל לשתות היושן, גם אוכל לשתות היושן, רק בכמובן, במקום אחר, לא דווקא בבקרות האלה. הרב שואל, למה הוא ברח? למה הוא הלך? היה כל כך טוב לו בבית, אכל, שתה, הכל נתתי לו. כל המקדנות, כל המדינים. שם יש לו עוד סוכריות, יותר טעימה במקום אחר. אתה סוכריות, אז הוא מחפש סוכריות עכשיו. זה מה שנתת לו, כל החיים, רק סוכריות. שום רוחניות, שום קדושה. אז השם הלך, ואמר, תביאו את האימהות, המעוברות ואת התינוקות. מיד העמיד בשורה את כל האימהות, יום קודם, עם כל התינוקות, עם כל העוברים, ויצאה בת קול ואמרה, אנוכי השם אלוקיך,
אנוכי השם אלוקיך, מסכימים? גש בת קול. אנוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך מארץ מצרים אל עבדים. מסכימים? כולם מסכימים? נשים, ילדים, תינוקות, מסכימים? כולם צעקו הן. אפילו העוברים צעקו הן. אפילו העוברים צעקו הן. ברכו השם ממקהלות, מקור ישראל. מקור ישראל, אמרו לו הן. אמר, לא ינחם על פניי. מסכימים? אין אחים, אין אלוהי הצפרדע, ואין אלוהי הנמלה, ואין אלוהי הזבובים. רק השם אלוקים, מסכימים? כולם צעקו הן. גם האמהות, גם התינוקות, גם העוברים. כל זה היה ככה יום אחד, וזה גדול, מפי עולים ויונקים מבצעת העוז. זה הולך על הפסוק כאן מזור ח', מפי עולים ויונקים, אשר לקח את האמהות, עם התינוקות, עם העוברים, וכולם, וכתוב שכסם נהיה כזכוכית, כאספקלריה המאירה, ונשאו כרסותיהם של אמם כאספקלריה המאירה. תינוקות פרשו מדדי אמהם, ופרשו מטבורם, וכל העולנים פרשו מהעוברים, התנתקו מהחבל שקושר אותם, וצעקו כן, וחזרו בחזרה להיות קשורים עם החבל. אמר רבי לוי, הנס האחרון, שהם חזרו בחזרה להתחבר עם החבלים שהם קשורים אליהם, גדול הנס האחרון מהראשון, שחזרו בחזרה התינוקות והעוברים, כולם חזרו כמו שהם היו, וחזרו להיות מחוברים לטבור, חזרו לי לטבורם, ופתחו כולם ואמרו שירה, וזה שאומר דוד המלך, מפי עוללים ויונקים מבצעת העוז. אם אדם לא יביא את אשתו, יש הצגה פעמיים בשנה, הוא לא יתעניין, אשתו מעולם לא ראה מה זה שובנים. היו הרבה נשים שמעולם לא היו, אמרו מה זה שובנים? חשבנו שזה שוכני מערות, חשבנו שזה הגיעו מרי אטלס, חשבנו שהם לא יודעים קרוא וכתוב. בסדר, הבעל נמצא כאן, אז אישה קשה, עושה רצון בעלה. לא ידענו שיש כאלה דברים שאין שום מקום בעולם. הגיעו מאות, מנהלות, בכל בתי יעקב, אין דבר כזה בעולם, בשביל סמינר, אין כאלה כישרונות, ואין כאלה, הבנות הכי נחשלות, הציגו בכזאת צורה, יותר מהבת הכי טובה בסמינר אחר. אין כאלה דברים יכול בשום מקום, בכלל לא ידענו שכזה סמינר בעולם. אבל הולכים להיבחן, אצל הרבנים, לא ידענו שיש כזה ישיבה בכלל, למה לא סיפרו לנו? זה 1000 דף, וזה 700 דף, וזה 900 דף, אין כזה ישיבה בכל מקום בעולם. אין כזה, וחבל ששלדים לא מגיעים לכאן, ולא הבנות, ולא האמהות, והם לא יודעות מה יש כאן, ועוד מעט, החיים נגמרים 1-2, זה לא... כמו שהיה משגומה דופק על הדלת, על החלון, והיה אוביסטי הבוחר, בבא שני יונגמן, בבא שנתתה, בבא זיידה. זה הולך מהר, אדם עכשיו הוא בחור, תינוק, עוד מעט הוא בחור, עוד מעט הוא כבר נשוי, עוד מעט הוא כבר אבא, סבא, אלתר זיידה, וגמרנו, כבר תחת איזה מצבה. זה נגמר 1-2, מה שלא מספיקים, לא הספיקו, גמרנו. אחרי זה אדם יעלה, אחרי 120, יעלה לשמיים, יראו לו את כל הסל של החיים, יראו לו מה הפסדת, מה יכלת להרוויח, מה יכלת לראות, איזה דברים נפלאים היו כאן בעולם, ובכלל לא היית מודע, לא ידעת שיש כזה דבר בכלל. בכלל לא העלית על דעתך שיש כאלה דברים. כי זה בכלל לא עניין אותך, בכלל לא עניין אותך הנושאים האלה, הדברים האלה. בכלל לא עניינו אותך. אז זה שאומר המדרש, אז זה שאומר רבינו, כשמגיע חג הפורים, אז זה נקרא שחר עמדי, שכל העניין של שתיית היין בפורים, זה לא ששותים יין ומקיאים, שותים יין ועכשיו מתהוללים, ועכשיו מדברים שטויות, הולכים ברחובות שיכורים, לא יודעים מה נעשה, לא יודעים מה קורה. אם יש הנאה מהיין, אסור לשתות יין. אם זה שותה של הנאתך, זה אסור לך. כשאין לך הנאה, אז מותר לך. אם יש לך הנאה, זה אסור לך. כי זה לא להנאתך, השתיית יין זה להוציא את השכל מהכלים, להוציא את השכל מהמחיצות, להוציא את השכל מהמסכים, כי יין מפריד את השכל מכל המסכים, נכנס לנצא סוד, ואז מתגלה הסוד של אהבת השם. אם כל השנה יהיה לך אהבת השם, כל השנה ברת על השם, כל השנה כאהבת השם ברא בך, ולא יכולת להוציא את זה מהכוח אל הפועל, כמו שאומרים, מצלך בחוץ ישכחה, גם לא יבוזו לי. אתה רצית להוציא את זה בחוץ, רצית לצעוק, או שמלוס רצה לצאת בחוץ ולצעוק. אז זה אומר, אל תלך, אף אחד לא ישמע אותך, מה אתה הולך לצעוק? אבל לפורים זה הזמן שאפשר לצעוק, השם האלוקים, אין עוד מלבדו, אפשר לצעוק רבינו, ברחובות. ולגלות העניין של הצדיק, לראות שאתה עומד דבוק בצדיק,
אז יש לך המדהים שאי אפשר לצאת מכל הקושיות, מכל הספקות, מכל הבלבולים. רק אם אדם שותה יין, ועל ידי היין יוצא באמת מכל הספקות שלו, מכל הבלבולים. כדי שאתה עולה לשער 50, וזה כל הפורים. שבפורים אתה עולה לשער 50, אתה עולה לשער 50 בפורים. עכשיו אתה עולה לשער 50, ואז מתגלה לך עולמות חדשים, עולמות חדשים לגמרי מתגלה לך. בפורים מתגלה עולמות חדשים שלא מתגלה לא ביום כיפור, ולא בשום חג בעולם. לא יכול להתגלות. בזה שאומרת הגמרא. הגמרא אומרת שאדם לא יכול בערכים, בכורות ערכים. בדף י"ד לומד הגמרא, אומרת הגמרא, כתוב תחת שכל הגלות, בכל הצרות, בכל הגלויות, כל הדברים שכתובים בכתב אבות, צח כללות, לכן אומרים חיצים, לכן תמיד בחוקותיי קוראים בל"ג בעומר, בחוקותיי שזה מ"ט, ואחרי זה בפעמיים מ"ט זה צח, ועל ידי החיצים מבטלים את הצח כללות, זוכים לצח אורות, צחות, וזה לכן מקריבים מיד, אחרי כתבו מקריבים, שתכלה שנם כלילותיה, שזה עזרת תיקן, עזרת תיקן נקרא כתבו, אבל היו קוראים נגיד ב3 שנים, אומר הרמב"ם, וזה אומרת הגמרא, שהיו קוראים ב3 שנים, במגילה, אבל על כתבו היו צריכים לקרוא, כמו שקוראים פרשת זכור, לפני פורים, רוצים לקרוא כתבו. עזרת תיקן לפני ראש השנה, באור החמים, והכניסו ניצבים בידע, שלא יהיה מאוד סמוך. והוא תיקן בחוקותיי לפני שבועות, שגם כן לפני חג השבועות מבטלים הכללות, כי זה מתן תורה, ובאור החמים יותר מאחורי, והכניסו פרשת במדבר באמצע. אבל עזרת תיקן בחוקותיי סמוך לשבועות, ואת כתבו סמוך לראש השנה, ומיד אחרי זה מקריבים את הצח כבשים, לראש הכל נעבר לצח כבשים. כל זה מביא מים אדירים, נחם משקלו, ותלמיד של הגר"א, שהעבודה שלנו לעבור את הצח, את כל הצח כללות, את הצח כללות, לעבור לצח אורות, וזה אי אפשר, רק עד הריקודים, רק עד שירה. בזה שמעת הגמרא בדף י"א, דעת שלמדת עצמם לגמרי, בשמחה וטוב לבב מרוב כל. יש רבו שם מרוב כל, היום אין עוני, אין שום משפחה ענייה, כל אחד יכול להסתדר, כל אחד יכול לפעול לשעות, לכל אחד עוזרים היום. היום אין אדם שנוזרים לו, אם אדם רק לא יתאבד, רק לא ירד כדור בעצמו, אז יעזרו לו ויפתחו לו את כל השערים, אפילו חייב $1,000,000, אז ימצא אנשים שיעזרו לו. בירושלים יש גמ"חים של $1,000,000, של $100,000, יש לכל, רק אדם צריך לחתום שהוא לא עושה יותר חובות, והוא לא יפזר את הכסף סתם, לא לצדקה ולא לעצמו ולא לאחרים. אז יש היום יש גמ"חים של עשרות מיליונים, של מיליארדים, יש היום גמ"חים. ואין האדם כזה שנפל באיזה עניין, שלא יעזרו לו היום, אין כזה מציאות. רק אדם פתאום אין לו אמונה, אז הוא מרים את הידיים, מתייאש, קופץ מהגג, או מתאבד, או מתגרש מאשתו חד ושלום. במקום ללכת לשדות, ולנסוע לחברון, ולצעוק על קברי האבות, כמו שכתוב מיד שעשה הגזרה, אז אנחנו נמצא כל קברי האבות. אין עשה גזרה של פורים, אז מיד הלך אליהו הנביא, ועורר את האבות. אתה נוסע לאבות, אתה מעורר אותם, זה אבות עבור, מה הבעיה? זה חתום בדם או ביתית? אמרו לו, ביתית, אם ביתית אין בעיה. אם ביתית תגיד למרדכי, רק תעשו את העם, תעשו את הענית של 3 ימים, ואנחנו מבלים את הגזירה. כי ביום הנשית זה כנגד אברהם יצחק ויעקב. אז זאת אומרת הגמרא, בערכים, בדף י"א אומרת הגמרא, בדף י"א אומרת הגמרא, דף י"ב. דף י"ב הגמרא שואלת, זה דף י', כאן דף י', ערכים, תחת, הגמרא שואלת, תחת אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל. מה זה בשמחה וטוב לבב מרוב כל? הגמרא אומרת, בשמחה וטוב לבב זה רק שירה וריקודים. אולי זה לימוד תורה? פקודי השם שרים משמחי לב. אדם למד תורה, פקודי השם משמחי לב, אומר סברה טובה, הוא מבין מה שהוא למד, מקבל שמחה, הוא מבין עוד סברה, מבין עוד שירה בגמרא. אין לך דבר יותר משמח מלימוד תורה. הוא אומר, פקודי השם שרים משמחי לב. למה אתה אומר שירה? הגמרא שואלת. מה, אתה ברסלב, אתה שוב בנים? מה קרה פה? מה, השתמטת פתאום? מה קרה פתאום? למה לא תגיד, פקודי השם שרים משמחי לב? לא תגיד, זה לימוד תורה? למה אתה אומר שירה? מה פתאום שירה? מה פתאום שירה? אז הגמרא, ושירת בשם השם אלוקיו.
מה זה בשירת בשם השם? בשירת בשם השם. שם השם, זה רק שירה. לשרת בשם השם, זה נהיה להידבק בשם השם. זה לא אני עכשיו משרת לשם השם. בשם השם, אני נכלל בשם השם. אני נכלל בשם הוויה. אני רואה שם הוויה מול העיניים. מתי אדם שם הוויה מול העיניים? בריקודים, בשירים. מה זה יכול להיות שם הוויה מול העיניים? אז מה לשרת בשם השם אומר? שם הוויה אומר רש"י. אז לשרת בשם השם, שמזכירים בו שם שמיים. שזה יהיה באמת לשם שמיים. כי מה שאתה עושה לכבוד שלו. אדם נותן שיעור, זה לכבוד שלו. אדם לומד תורה, בגלל שהם שמחי לב. אין לך דבר יותר משמח, שום תאווה ושום עבירה, לא יכול לשמח את אדם, כמו לימוד תורה. כשהם לא רוצים לימוד תורה, לא הולך להם, מנסים חודש לשבח, רוצים לעשות עבירות. כל אחד מנסה יום אחד לעזוב את העבירות, כי הוא רואה שזה לא נותן שום דבר, זה רק משגע, זה רק מטמטם, זה רק עושה לו שממה בלב. הוא הולך לישיבה, מנסה חודש ותאם, אני ניסיתי, לא הלך לי, מה לא הלך לך? ניסית, לקחת חברותא, ללמוד לפי סדר, לאט, תתחיל משנה, תתחיל קצת את הפרשה. לא באת, תפוץ הגמרא, לסוגיות הקשות. תלך לאט לאט, לא, ניסיתי, הלכתי לרב שלום, הלכתי לרב מיכאל גול, הלכתי לעתיקה, ניסיתי לעלות לעתיקה, לא הצלחתי, למה אתה מתחיל בעתיקה? תתחיל לצאת המלכות, למה מתחילים בעתיקה? תלך ממלכות, תלך קודם למכינה, לכיתה א', תלך לכיתה א', תלמד לאט לאט, תשב, לאט לאט, תנסה להבין, כמו בכיתה א'. אז בקודש שם שמחי לב, אז תבין עוד שורה, עוד מילה, עוד משנה, עוד איזה רעיון. אין שמחה יותר גדולה כתרת הספקות, אין שמחה יותר גדולה. התמין הגאון מבינה, זה סברות ידוע, מה, לא יודע איך גוי יכול להשמין. איך אפשר להשמין מאוכל? אני יודע, אומרים סברה טובה ברמב"ם, אז משמינים. עוד סברה טובה, כבר יש לעבור את הדלת, עוד סברה טובה, כבר כל הבית מתפוצץ. כשאדם יש גושה ברמב"ם, מה מתרץ אותה? אז אין לך דבר שיותר משמין את הבן אדם. סברה טובה, תדע שנעצם. כמו אספסנו, זה שמע שנהיה כשק, ולא יכול לחלוץ לא צנע, לא יכול לנעול, לא יכול לחלוץ. אז אמרו, תביא לך צונן, אז שאלה את רבי יוחנן מה לעשות, אמר, גמרא בגיטין, בנזקים. אדם שמע טובה, אדם מקבל שמחה מלמוד התורה. אז ישר הוא משמין, אז אספסנו, אז אמרו, הודיעו לו שהוא נהיה כשר. כי איך שרבי יוחנן יצא משערי ירושלים, הוא אמר, שלום עליך הכשר. מה, שלום עליך הכשר, יהרגו אותי. כמו שאמר כורש. כששאלתי, יצאו בחוש גדול, ראיתי שער אפרים. שער אפרים זה אחד הראשונים, ובחוש גדול זה כורש. בחוש גדול כבר ננבא על כורש, ונתתי את בית המן. נתתי את בית המן למרדכי, כי בפורים עובר כל הסטרה, כל הקשר של הסטרה אחרת, זה בא מעם ישראל. אז בפורים אנחנו מחזירים, עם הדרך הקדימה שלי, מחזירים את כל הקשר של הסטרה אחת. יש לך חוב של $1,000,000. $1,000,000 שלך נמצא עכשיו אצל מישהו אחר, תרקוד, תשאיר, זה יחזור אליך $1,000,000. אז נתתי את בית המן למרדכי. אז חגלו שואלת איזה, מה את רוצה? מה את רוצה? עשיתי את מרדכי ראש השרים, וגם את בית המן נתתי למרדכי. אז הוא קיבל גם את 10,000 כיכר כסף. וזה יש לו אוזני המן, כל העניין של אוזני המן, אמר רבי אליעזר מקרצ'נר. רבי אליעזר מקרצ'נר, יצא מאמר שלהם על אוזני המן, מי שקרא את המאמר הזה. אוזני המן, זה פשוט חיפשו בעברית החדשה, איך קוראים לתא שלך? קוראים לזה מנטה שלך. בדיוק קוראים לזה מנטה שלך. מה זה מנטה שלך? מן זה פרק. וזה קרפלח. מה זה קרפלח? כששמים קרפלח בגרמנית עתיקה זה כיסים, זה ארנקים. קרפלח זה פירושו כיסים. ביידיש זה תש, ארנק זה כיס, ובעברית החדשה הם קראו לו כיסנים, רצו לקרוא לזה כיסים של המן. זה לא הלך להם. כשעשו את העברית החדשה, חיפשו איך לקרוא למשולש הזה, לוויה. אז המחדשים של העברית, בכלל קראו לזה כיסים של המן. לא הלך כיסים של המן. למה לא? יהיה הרבה כיסים, גם כל הכסף שלו. רק הם לא קיבלו את הכסף של המן, או שלא מקבלים, אז החליטו, אז מה? באיטלקית קוראים לזה אוזן. באיטלקית, זה מתחיל באיטלקית, אחרי זה עבר לגרמנית, קראו לזה מן אוירן. אבל ביידיש, בגליציה, בהונגריה, בפולניה, קוראים לזה מן תשלח. המן זה הפרק, ואחרי זה באו הרבס ועשו לזה המן. דרשו מן, אם קוראים לזה מן תשלח, נקרא זה המן תשלח. אבל באמת זה כיסים, תשלח זה כיסים, קרפלח זה כיסים. רק באיטלקית קראו לזה אוזן, כי זה משלש כמו אוזן, ומצאו לזה רמז שכתוב שהמן נכנס לגנזי המלך, שלח לקחת לו את הלבוש ואת הכסוס, להלביש לו את כל הלבושים של המלכות, נכנסתי להביא לגנזים, אז אנחנו, אבל בחפוי ראש, ואוזניו כתופות. כשהאוזן כתופה אז היא משולשת. אז מצאו זה רמז, אבל הם האיטלקים קראו לזה אוזן באמת. ישר קראו לזה אוזן, וגם לי לקחו לזה האיטלקים, קראו לזה מן אוירן. אז הם בעיר החדשה חיפשו, איך לקרוא לזה, בסוף קראו לזה הגרמני, קראו לזה אוזני המן.
כיוון קראו לזה זמן, אז כבר יש לזה, הרי אנו דאמרין שיש כזה רמזים וסודות, כל דבר יש זה גם שורשים למעלה בשמיים, שלתקן את שבירת האוזן, הרי כותב באוצרות חיים, בעץ חיים, שכל הסטרא אחרא, זה הכל שלא שומעים את הנעשה ונשמע, לא שומעים את האוזן. אתה לא שומע, מדברים לך, אתה לא שומע. העיקר זה נעשה ונשמע, מי זה צעק נעשה ונשמע. העיקר זה מדברים אליך, אומרים אליך, תקום חצות, תיסע לחברון, תצעק להשם, $1 מיליון חובות, תיסע לחברון, כל לילה, תיסע לחברון. זאת לא שם, ויהי ביום השלישי, כבר תקבל את בית המן, כבר ביום השלישי, כבר מרדכי קיבל את בית המן. מה שאתה עושה, מה את רוצה? נתתי את בית המן, נתתי את הכל. אז זמר בלעזר מקשר, אמר זה, ששביל זה יוצא מנטש. מה תשלח, אז הוא אומר שעכשיו כל הכסף של המן, הכסף של המן עובר לעם ישראל, בפורים עובר כל הבית המן, כל השירות, הכל עובר לעם ישראל, אדם בפורים רק רוקד, רק שר, וזה שואל את הגמרא, מה זה נקרא בשמחה וטוב לבב? אם תגיד שזה רק, זה לימוד תורה, אומרת הגמרא, תכף אנחנו נביא גם כן את הגמרא בגיטין, נביא בדף נון, עוד רגע, נביא את הגמרא בגיטין, בדף נ"ו, נ"ז, כן, כאן נ"ו, רק נגמור את הגמרא בערכין, כבר נגמור יום מוקדם, יום שתיים תסתר עוד מעט, בקריאת המגילה, אז היום נגמור קצת יותר מוקדם. כולם יכולים לחזור הביתה, להכין את האנשים, לתענית אסתר, אחרי זה להביא אותם לקריאת המגילה, אפשר להביא אותם לירושלים לקריאת המגילה, זה מה טוב ומה נעים. זה לא דומה קריאת המגילה בירושלים, קריאת המגילה במקומות אחרים. והסדרנו כמה ראשונות שיכולים להיכנס לכאן. אז הגמרא שואלת, מה זה בשמחה וטוב לבב? אז מה אתה אומר, אולי הכוונה להביא ביקורים. אולי בשמחה וטוב לבב, הכוונה לשבעת המינים. הגמרא אומר, אולי זה לימוד תורה. בגלל שהיום מסמכי לב, זה מסמכי לב. אבל פה בשמחה וטוב לבב. זה לא, כתוב מסמכי לב, לא כתוב טוב לבב. לא כתוב שאדם נהיה לו טוב על הלב. אז הגמרא אמרה, אולי הכוונה הבאת ביקורים, שבעת המינים. כתוב, שמחת בכל הטוב. אז מה הגמרא? ביקורים, שמחת בכל הטוב, שבעת המינים, זה שמחת בכל הטוב, אבל זה לא טוב לבב, זה שמחת בכל הטוב. טוב לבב, זה השירים העיקודיים. תמיד היינו שרים אחרי השירים והכל, יום אחרי השירים, כולם מתנפלים עליי. במקום לשיר, במקום לעשות איזו עיקוד של שעה שלמה, ואז כל אחד מקבל $1 מיליון אחרי העיקוד. אז גם מתארים על הרב תן לי $1 מיליון, כמה מיליונים יש לי? יש פה 1,000 איש, זה 1,000 מיליון. $1 אחד הייתי יכול להשיג, אבל כמה היו עושים כולם עיקוד שעה שלמה, כל אחד מקבל $1 מיליון. אבל רוצים, כולם בלם למחר שכל אחד רוצה $1 מיליון. אז מה אדם יכול... עם הלוואי שהיה לי, אולי אני צריך את החסרונות של נוסון, אני שמעתי שהוא חסך שם מיליארד. ששם קנו את הבנק הכי גדול באמריקה. קנו אותו ב-13% מהערך שלו. הוא ירד ב-87% וקנו אותו 13% מהערך האמיתי שלו. שמעתי שנוסון רובינשטיין קנה אותו. אז אם הוא יסכים לתת לכל אחד רק את המעשר, מה יש? לא צריך את הכל להכניס בכיס. על כל פנים, הבנק הכי גדול עכשיו, אנשים עושים את כל ההשקעות מהבנקים, את כל הדולרים, כולם עכשיו זוקים את הדולרים, מתפנים מהדולרים, מתפנים להחזיק דולרים, חושבים אפשר להחזיק יורו, להחזיק שטרלינג, אבל לא. אז כל העולם, בית המן מתמודד עכשיו. עכשיו, כמו שהשם יפול עם גדלי אטומים, בסמך א', לפני היום זה כבר 7 שנים יהיה, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם הלכו לקדוש השם. אז עכשיו השם עושה להם הפעולה יותר רצינית. שעכשיו כל אמריקה נופל, עכשיו האיחוד האירופי החליטה פתאום עד הסוף. האיחוד האירופי עושה כל מיני תכסיסים, איך להפיל את הדולר ואיך לחזק את היורו. ויש כאן המון מתחת לשולחן כל מיני סודות שאנחנו כאן עוד 120 שנה להבין אותם אולי. בדיוק איך זה קורה, אבל עכשיו הכל צונח, יותר מ$8 מיליון, אנשים הפסידו. אנשים הפסידו 1 מיליון ו10 מיליון, ואני אומר, תביאו קצת פדיון, אין לנו כסף, הכל הפסדנו. תביאו פדיון, הכל יחזור. לא, אין את השכל הזה. אז הגמרא אומרת, זו גמרא יסודית, פשוט גמרא יסודית. וחושבים ששירה וריקודים זה גילוי, זה המצאה של שוב בנים. שבנים אומרים, העיקר פורים זה השירה, הריקודים, אתה רוצה לשתות יין, תשתה 10 בקבוקים. אבל אל תשכב על הארץ ותקיא, תשתה 20 בקבוקים, מי זה מעניין? הוא לא ששתה 10 בקבוקים, 20 בקבוקים, הוא לא שכב על הארץ והקיא.
הוא צעק רבינו, הוא אמר דברי תורה, הוא גילה עוד תורות חדשות, הוא עלה לשער 50. אברהם שטרנץ בחיים לא ראו אותו שיכור. אברהם שטרנץ, שהוא ייסד את מירון, בחיים לא ראו אותו שיכור. אנשים לא יודעים מה זה ברסלב. היום יש ברוך השם כבר 200 מדריכים חדשים, כן ירבו, שיהיה אפילו מיליון מדריכים. אבל אף אחד לא יודע מה זה ברסלב, אף אחד לא ראה את רבו רבלוזור, את הסבא מאוד אחד, אף אחד לא ראה, ומרדכי לוזור, ואף אחד לא ראה שום דבר. אף אחד לא ראה שום זקנים, איך שדביקים, איך שזהו. ורבי יצחק היה חולה לב, חצי שנה הוא לא יצא מהבית. הוא שתה בקבוק יין, הוא נפל על הארץ, ואשתו נתנה צעקה, גמרנו, זה הסוף שלו. היין פותח את כל העורקים. היין פותח את כל העורקים הסתומים, ומאז הוא לא יכול ללב אף פעם, מצב החיים. חולי לב כתוב שישתו דווקא כן יין. מי שחולה לב, ישתה אפילו 10 בקבוקים, לא משנה. אנשים בריאים, טיפה, שיחשבו כמה הם שותים, ואיך הם שותים, ואיך הם נראים אחרי השתייה. כמו שהתלכום בשמיני, שבן אחד, אביו היה מחלט כל הכסף, אז פעם אחת הוא בא להראות לו, הוא שכב שם בתוך הביוב, הוא התגלה שתוך הביוב אחרי שהוא שתה, וכל הביוב זרם עליו, והילדים זרקו עליו אבנים, אז הוא קרא לאבא שלו לראות את השקור ההוא. אבא, ככה אתה נראה כל פעם, אבא תראה. ככה, אז אבא התכופף, והתחילו אורחימו, ביראת כבוד, בחרדת קודש, התכופף לאוזני המן, לאוזן של המן של השיקור הזה, ולחש לו באוזניים, תגיד לי איפה קיבלת כזה יין טוב. זה כזה מדי שאתה נכון. ככה אנחנו רואים. ככה אנחנו נראים, שוקעים בתאוות, שוקעים בזה, איך אתה נראה אחר כך, אתה נראה בזמן התאווה, איך אתה נראה בזמן שאתה משתכר, ושכבל ארץ ומקיא. זה כאן, כל דבר זה לאן זה מביא, והתוצאות של זה, ואיך אתה נראה בזמן שאתה שיכור, אם אתה צועק בכלל רבנו נגילה, או אתה צועק שם אחרים, דברים אחרים, אתה מקלל ומגדל. אז הגמרא חוקרת כאן, מה זה שמחה בטוב לבב? אולי זה לימוד תורה, שמקודש עם סמכי לב, אולי זה ביקורים, שבעת המינים, שזה בשמחת בכל הטוב, ופה כתוב בכל הטוב, לא כתוב בטוב לבב, פה כתוב עם סמכי לב, בכלל לא כתוב טוב. אז צריכים לומר, איזה עבודה שהיא בשמחה בטוב לבב, הרי זה אומר, זה שירה, אז זה רק שירה. ומה זה שיר בשם השם אלוקיו? מה זה שירה? שירה, לא שאתה שליח של השם, אתה דבוק בשם, הכהן בזמן העבודה עושה הוא דבוק בשם, הוא נכנס לקודש קודשים, אז הוא צריך להתעטר, בכל אדם לא יהיה בו אל מועד, אסור לו שיהיה לו שום גוף, בכל אדם לא יהיה בו אל מועד, אסור שיהיה לו שום גוף שהוא נכנס לו אל מועד, שום גוף אסור שיהיה לו, אם יהיה לו, כל הכהנים מתו, כאילו יותר מ-300 כהנים מתו, בבית ראשון כולם חיו, בבית שני כולם מתו, חוץ משמואל הצדיק, בן-עזר בן חרסון, וישמעאל בן פבי, ויוחנן כהן גדול, ש80 שנה שירת בכהונה גדולה וכולו, חוץ מהארבע האלה, כולם מתו, לא הוציאו את שנתם, היו כאלה ששירתו בשנה אחת. כיוון שהעבודה היא להיות דבוקים בשם, לראות שירות השם נגדי תמיד. אם אדם לא רואה את שם השם, אסור לו לעשות שום פעולה. אם לא רואה את שם השם מול העיניים, י' כו' אסור לעשות שום פעולה. וזה שכתוב בילקוט שמעוני, בפרשת שופטים, שמיכה, כתוב ותרסר בשמיכה. מה זה ותרסר בשמיכה? מי שימצא לי את המילה שמיכה, חוץ מכאן, נמצא לי להתקבל שם $1,000,000. אתה חייב $1,000,000, תקבל $1,000,000. יש פה 1,000 אנשים, יכולים לארגן לכולם $1,000,000 לכל אחד. מי שיכול שאחד יכתוב ויגיע, אני יודע, שם בנביאים, יוסיף אותם לשמיכה, זה לא על אחריותי. אבל על מי שיוכל למצוא, מה זה שמיכה? איך אני יודעים מה זה שמיכה? אולי שמיכה זה ארגז, אולי שמיכה זה ארון, אולי שמיכה זה תרמיל, זה מעיל, מה אני יודע מה זה שמיכה? כנסה אותו בשמיכה, מה אני יודע מה זה שמיכה? מי יוצא את המילה שמיכה? אז ממש רואים מה שכאן בשופטים, חז"ל חוקרים כל מילה בתנ"ך, מאיפה המילה שמיכה, מאיפה המילה זאת, מאיפה נעתי הבב, כל מילה, ונעשה בשמיכה. השואל ריש לקיש, מה זה שמיכה? אמרנו שם לקיש, חזרנו על כל התורה כולה, עברנו על כל הנביאים, על כל התורה הנביאים כתובים, דברי הימים, מלכים, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, תרס"ו, חזרנו כל, למה אתה מנה שמיכה? מה זה שמיכה? משמיכה זה שמיקו. יעל לא לקחה את היתד עד שירת שם השם מול העיניים. לפני שירת שמי את שם השם, וזה שירת בשם השם, הכהן אסור לגשת לעבודה ולשאול את שם השם מול העיניים.
הוא רוצה להיות דבוק בשם, הוא עושה את זה עכשיו בשביל השם, לא בשביל הכבוד שלו שהוא כהן, לפני שאת שם השם מול העיניים, אסור להם לגשת לעבודה. יעל, לפני שאת שם השם, י' כו' כ', היא לא יצאה לגד, היא משיג שבאלפית שנייה הוא מתעורר, והוא חולק אותה למקום, תוך כדי שהיא תוקעת באותה יותר, תוך כדי זה, כמו ראש הבנייה, צריך להרוג את יואב. אנשים, עד שהם מתים, יכולים להרוג 1,000 אנשים. תוך כדי שהם מתים. אז הוא רק התעורר בשנייה האחרונה, אלפית שנייה האחרונה, אז הוא יכול לתפוס אותם, לחנוק אותם, לשסע אותם, לקרוא אותם כמו תרנגולת. הוא היה ענק, הוא היה יכול בשק אחת להפיל חומה. כתוב, הוא היה זג, בשק אחת היה מפיל את החומה. אז לפני שראתה את שם השם, היא לא ניסה לקחת את היתד. היא ראתה את שם השם מול העיניים, היא סרט שם השם מול העיניים, י' כו' כ', ועכשיו השם איתי, שמי כה, עכשיו אני הולכת בשליחות עם ישראל, בשליחות השם, בשליחות השם הוויה, תפסה את היתד, והאימא של סיסרא, היא הייתה המכשפה הכי גדולה בעולם, היא ראתה כל דבר. כתוב, ובאמצע נשקפה בעד החלון, ותייבא, מה זה נשקפה? נשקפה זה כמו משקפת, היא הייתה משקיפה, והייתה רואה מקום בשדה הקרב, היא רואה אם מישהו עכשיו יורה בו איזה חץ, מישהו עכשיו מתקיף אותו מאחורנית, ובכשווה הייתה יכולה לנטרל, ולהפוך את החץ, בכלל על זה שירה אותו, אבל כמו שהשם השם, והיא ראתה מה זה ותייבא, גם תייבא אין בכל התורה. מי אומר זה לייבא, הוא תינוק מייבא, מי אומר מה זה? אולי תייבא זה בתחלל, בלך כינור, מה אתה אומר זה תייבא? אין כזה מילה בתורה. אלא תייבב, זה פירושו גימטריה יתד. אז כתוב, למשל של מאסטרופוליר, יתד זה י' ות' וד', תייבב זה י' ות' ושני ביתים. אז בתייבב, היא ראתה שלוקחת את היתד, אז היא רצתה לעצור אותה, לנטרל אותה, אבל יהיה לכם שם השם, שם הוויה. כשאומרים שם הוויה, השום קישוב לא יכול לחול עליו. אם אדם כל הזמן חושב על שם הוויה, כל הזמן רואה את שם הוויה מול העיניים, וזה מה שעושה איתנו הצדיק, וזה מה שקורה בפורים, שרואים שם הוויה מול העיניים, כל הפורים שם הוויה מול העיניים, אז אף אחד לא יכול לנטרל, אף אחד לא יכול להזיק, אף אחד אין שום שליטה, וזה מה שעשה מרדכי, את הצורך 3 ימים, כל הזמן ראה את שם הוויה מול העיניים, כולם עלו שער 50, כמו שאומר גביית חברים מהיתומים, ששמן רצה להרים את מרדכי לשער 50 של התומה, כי כל עמה הייתה עם כוחות תומה אחרים, 49 שנים הוא יוכל להתגבר, אבל שער 50 הוא לא יוכל להתגבר. אבל תפילה, יש לזה כוח גם כן לנטרל את שער 50 של התומה. באמת, התורה, זה יהיה תורה של המשיח, בשער 50, לנו יש לה גם 49 שערים, אבל כשאנחנו מתפללים, משמינו לתורתך, כבודנו מלכנו לעבודתך, חזרנו שער שלמנך, כל התפילה אנחנו עכשיו בשער 50. תפילה זה שער 50, בגמרא יש להגיע לשער 50, אחרי להגיע ל-49 שערים. אבל בתפילה אדם עולה לשער 50, ואז הוא יכול לנטרל את כל כוחות האויב, לבטל את כל הגזרות, להפיל את כל השונאים, להכין את כולם מלשנים, או שכנים בריונים, בצדוקים, ומלשנים. אז זה מלשן תקווה, אחרי שהקורא תתכבד, יכול לומר מה יקראתו, והזדים, מהרה, שעקר, ושבר, ושמגר, ושכלם, ושפל, שכנם, ממרב, ימינו, ברתה השם, שובר אויבים, מכני הזדים. אז בתפילה אפשר להכניע את כל הזדים, את כל השונאים. אדם זה למות 18, למות 18 שעה, מה זה 18 שעה? כל ברכה, 3 דקות. אדם הולך לאיזה יועץ, לאיזה ראש עיר, שעה הולך ברגל, ושם מחכה, ושם מדבר, וראש העיר לא עוזר לו, במקום זה אתה מאוד על המשילים, אל תקווה, 3 דקות, וכל הרשעה, וכל הרשעים האלה שעוטפים אותי, וכל הרשעה, כולה קשן תכלה, וכל הרשעה כרגע את עובד, כרגע, ברגע, כל אביך אמרה יקראתו, והזדים, מהרה, שעקר, ושבר, ושמגר, ושכלם, ושפלם, ושכנם, כל השעות של ההשפלה, בשביל ההכנה יש כאן. ממהרה בימינו כהרף עין, ברוך השם שובר אויבים, שם הוויה, רואים עוד כו' אז השם הזה בעצמו שובר אויבים, מכני הזדים, מפיל את כולם, מפיל את הרופא, מפיל את כולם, אותו ברעיפים לגיהנום, הרופא לא חושב לרפא אותך, לא חושב שתחיה, לא מעניין אותו, יכול יותר רוצה לראות בכנס רופאים שהוא יצטרך לחיות שם מישהו, לא אכפת אם זה ערבי מחבל או זה אתה, הוא רוצה שיחיה ערבי מחבל יותר מיהודי חרדי, כל הפעמים האלה שונאי ישראל, שונאים חרדים, שנאת מוות. הם יטפלו במחבל יותר טוב ושתטפלו באדם חרדי. אז כתוב, כן, מלך רופא, נאמן ורחמן אתה, יש כן שהוא נאמן, שהוא נאמן והוא רחמן, זה רק אחד. הוא הנאמן, הוא הרחמן, חוץ ממנו אף אחד לא מרחם עליך, שום מופע לא מרחם עליך. הוא רק עושה לנאום בכנס רופאים, להגיד מה הוא הצליח בניסיונות שהוא עשה עליך. כל אחד הוא שפע ניסיונות, כל אחד, אין דבר כזה. אפילו שאדם שלם לרופא $1,000,000, הוא בסך עושה אותו שפע ניסיונות. ו-30% מתים מהרופאות הלא נכונות וכל ניסיונות שעושים עליהם. 30% שיטועים ברופאות וככה, או עשו איזה ניסיון ולא הצליח, או ניסו תרופה חדשה.
כל דבר חדשה מנסים על מיליון איש, ורואים כמה מתו וכמה חיו, לפי זה יודעים. אם רק מתו 10,000 איש, בסדר, תקופה טובה. אם 20,000, 30,000 זה כבר ספק. קודם מנסים אותה, בכל אופן מקבל בונוס על זה שמחזקים לנסות את זה, וחוזר חלילה, עד שם המשיח, זה לא ישתנה. אז יש לך אחד שהוא כאן מלך, רופא, נאמן, וחמן, אתה, עכשיו מגיע כזה פורים שאפשר לפעול את כל הישועות, אפשר לפעול תחיית המתים, ולכן רב השחט את רבי זיירא, להראות שאפשר לפעול תחיית המתים. רב רצה לראות את הגדולה של פורים, ופתאום שחט את רבי זיירא, אומר רב זיירא נכנס לתוך האש 30 יום, זה שום דבר לא. העיקר מה ששוחטים בן אדם, חותכים לו את הראש, והראש מתחבר, והכל מתחבר, והכל מתחבר מחדש, מגיע שושן פורים, הכל מתחבר מחדש, והוא שחטו את הבן אדם, וריסקו אותו, ודשו אותו, זה הכל, ועשו את עפר ואפר, אז מגיע פורים, הכל מתחבר מחדש, אחרי זה פורים, זה שון אפר, פירורים, בן אדם הוא רק פירורים, אז בפורים זה הכל מתחבר מחדש. הכל מתחבר מחדש, כמו שאמרנו נוסון וישטיין, שבפורים אנחנו מחפשים את הפירורים הטובים. קודם צריכים לחפש את הפירורים הטובים. אדם צריך כל פעם לחפש את הנקודות הטובות שבתוכו. קודם נעשה טוב, אחרי זה סור מרע. אחרי זה מגיע לליל בדיקת חמץ, אז רודפים אחרי הפירורים, שורפים אותם. קודם תחפש את הפירורים הטובים בך, תתחזק, ואז אתה יכול לבאר את הפירורים הרעים. אז פורים אומר נוסון מלכות תפילת המנחה, מחפשים, יש כאן תפילת המנחה, אור החיים, מחפשים את הפירורים הטובים. מובילים בברכות המנחה זין. שבפורים מחפשים את הפירורים הטובים. ואחרי זה בליל בדיקת חמץ כבר אפשר לבאר את הפירורים הרעים, שמחמץ הגמור. אז כל זה מביא ברכות תפילת המנחה זין, שזה סוד הפורים, מביא רב נוסון, שזה סוד הפורים. עכשיו אנחנו מחפשים את הפירורים הטובים, וזה דף רשו. דף רשו מביא רב נוסון, דף רשו, וזה פה לשון פירורים, עיקר התיקון זה עדי הפירורים הדקים, שכל אחד חוטף עוד איזה פירור, ובתוך המחשבות הרעות הוא מוצא איזו מחשבה טובה, ובעיקר לא לזרוק פירורים דמוחה. כתוב שאסור לזרוק פירורים של לחם. אז אמר, פירורים של הכוונה, פירורים של המוח אסור לזרוק. והתיקון עדי הצדיק, שהוא יודע להגביה וללקט את כל הנקודות הטובות. כי עמלק רוצה להשכיח במאדם את הנקודות הטובות שלו. המלחמה של עמלק בכל אחד, להגיד לו, אתה כבר לא שווה, לך שום טוב. והצדיק להפך אומר, אתה מלא טוב, אתה מלא פירורים טובים, תאסוף אותם, תרים אותם. ואז עולים לעולם המלבוש, לעולם התהירו, עולים ליוד, לשיטה שברא את העולם. היוד ששאלתם, זה הבראשית, עולים לבראשית. ויקרא למשה זה לפני הבראשית. אתם כל מתחילים ויקרא למשה. אז באמת ויקרא למשה זה כשהשם ברא את הנשמות לפני בריאת העולם. הוא כבר קרא ודיבר איתם. הוא כבר קרא השם למשה, דבר שלנו אמרו, הוא כבר אמר, נכנסו לו למועד, תלמדו תורה, אומרתי בערי עולם. ותעמדו בניסיונות, אתם יותר גדולים ממלאכים, תעשו לא ליפול בייאוש כאן, אפילו תיפלו, תתחזקו. כמלאכים אמרו, בשביל מה נברוא בן אדם? מנוש כי תזכרנו, אדם כתפילה, כתוב בגמרא סנהדרין שהוא שרף כל כת. כתוב בגמרא סנהדרין, בדף ל"ח, שכל כת הוא שרף אותה, בסדר סנהדרין, כאן בגמרא סנהדרין כתוב, שכל כת הוא שרף אותה, כל כת הוא שרף אותה, בדף ל"ח, כאן. עד שהכת השלישית אמרה, תעשה מה שאתה רוצה. אנחנו לא מתערבים לך. למה? כי באמת אין מה לברוא בן אדם. לפי הסר אין מה לברוא בן אדם. אין, הבן אדם כולו חוטא, כולו חטאים, כולו מחשבות רעות, הוא לא עומד בשום ניסיון. בשביל מה לברוא? אחרים, בשביל מה לברוא בן אדם? בשום ניסיון הוא לא יעמוד. בשביל מה אתה בורא אותו? אם תעשה אותו בלי בחירה, אז הוא מלאך, הוא לא בן אדם. תעשה אותו בלי בחירה, הבחירה תהיה... אם הבחירה תהיה טיפה יותר טוב מהרע, אז אתה מנצח את הרע, אז מה עשית? אתה תעשה בדיוק, אין בדיוק. בסוף הרע יתגבר על הטוב. לא רק בדיוק. אין דבר כזה. אז כתוב כאן, שהקדוש ברוך הוא לראות אותו לאדם, ראה כת המלאכי השרת, וצריכים נעשה אדם, בצלמנו כדמותנו. מה זה אומר? שיש בחירה. השם יש לו בחירה. המלאך אין לו בחירה. אמרו לו, ריבונו של עולם, מה מעשיו? מה לא כי תזכרנו? הוא הושיט אצבע קטנה. כי באצבע הזה השם נתן את התורות. באצבע קטנה הוא נתן את לוחות הברית, שרפה, כת שנייה. השם אמרו, תעשה מה שאתה רוצה. כלומר שבאמת, לפי השכל וההיגיון, אין מה לברוא בן אדם. אין שום טעם, אין שום היגיון לברוא בן אדם. ורואים כבר 6,000 שנה, ורואים שהעולם מתדרדר,
בשביל לברוא בן אדם, לא יגיד בן אדם, אלא מה יש כזה צדיק, שיש שם אדם בסות רבנו, אז הוא יכול לצאת מהכל. הוא יכול לקבל $1,000,000, הוא יכול לצאת מכל ההסתרות, הוא יכול לבקוע את כל ההסתרות, רק צריך בזכות רבנו, רק צריך בזכות הצדיק. וזה מסביר רב, זה ההבדל בין משה ושלמה המלך. שלמה המלך אמר, אני רוצה גם כן לדון. אני רוצה לדון על פי רוח הקודש, אני רוצה לדון, למה צריך הכל שאדם ירצח? לשלמה היה קושיה אדירה. כך כתוב בגמרא ראש השנה. גמרא ראש השנה. ראש השנה הסוכה. הגמרא אומרת ראש השנה שיש פסחים, כאן זה הלכות שחיטה. כאן ראש השנה. נבין. כאן ערכין. תגיד מצב ראש השנה. כאן, בסדר? הנה. שלמה ושאל, יש לי קושיה אדירה. אני יודע שפלוני ירצח את פלוני. אני רואה אותו איך שהוא הולך, אני רואה אותו, אני עוקב אחריו. אני רואה שהוא כבר נכנס לדירה שלנו. נשלח בין שני אנשים שיתפסו אותו, לפני שהוא רוצח, ואני אתלה אותו. מה צריך לקרות שכבר יתקע בו את הסכין? אני רואה שהוא הולך, שהוא עורב לו, אני רואה את הכל. אני רואה, אמר לו השם, לא. אתה צריך לקרות שהוא ירצח, כמו שהערבים, כמו שחוק של הערבים. אתה צריך לקרות שהם קודם יראו בך, ואם אתה תשאר בחיים, אז מותר לך לראות בחזרה. אז זה החוק, כמו שאחשוורוש. שמקודם צריכים לראות, אחשוורוש, אסתר נפלה לפני הרגליים והתחננה, אז אמר אחשוורוש, כל מי שיפגע בו כדור, אני רוצה לו רשות לראות בו בחזרה. זה כמו הציונים, זה יותר אותם הציונים. אם זה של הציונים, של רבי, של אולמר, מה אני רק רוצה יותר אותם אולמר? הוא אומר, אחרי שהכדור פוגע בך ונשארת בחיים, מותר לך לראות בחזרה. מי אומר שתמות מהכדור, מי אומר שזה יפגע בך, אולי זה יבוא רק ליד הראש. אז הוא אומר גם, אני נותן לכם לעמוד נגד מבקשי נפשם. כל מי שיפגע בו חץ, הוא יכול לראות חץ בחזרה. יהודים לא עשו בדיוק לפי הכלל הזה, לא בדיוק שמעו את הכללים, אחשוורוש בסוף סגר את העיניים, אמר, בסדר. יריתם קצת לפני זה, לפני שהחץ פגע, נו, בסדר, נעבור על זה. אז על כל פנים שאל, בראש השנה כאן, שאל ראש השנה, כאן בראש השנה, אז כתוב ששלמה המלך אמר, עשה מעט מאלוקים, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. אמר, ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. ביקש קהלת לדון דינים שבלב. אמר, לי יש רוח קודש, אני רואה כל אדם, זה הולך לפרוץ בנק, אז יש שכבר יפרוץ את הבנק, ירתח את הכספת, יוציא את כל $1,000,000 מהכספת, ואחרי זה, עד שיתפסו אותו, יבזבז כל הכסף, אפילו יתפסו אותו, תגיד, אין, הכסף לא היה, זה לא אני, ואין לי כסף, ואין, כבר שם את זה בשוויץ באיזה חשבון. כבר הביא את זה לשוויץ. מה צריך לקבל שיפרוץ את הכספת? אני תופס אותו שנייה קודם, ודן אותו. אז ביקש קהלת למצוא דברי החפץ, לדון דינים שבלב שלא בידין לא בהתראה. יצאה הבת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת. על פי 2 עדים, רוצה מקודם לגנוב, או שיתפסו אותו 2 עדים כשהוא פורץ, לא על פי רוח הקודש, או שיתפסו אותו 2 עדים בשעה שעומד לרצוח, בזה אי אפשר להרוג אותו. רק לתת לו, לשים אותו בצינוק, ואחרי 3 פעמים לשים אותו בצינוק. לשים אותו בצינוק, ואז הוא מת מלבד, אבל סתם על פי רוח הקודש להרוג אנשים, אז שלמה המלך, מזיר אמנוסים ללכות שחיטה, הלכה ד', שלמה המלך אמר, הוא חשב שיש דברים שהוא מבין יותר ממשה רבינו. זו הייתה הטעות שלו. הוא חשב, כי אדם, שום אדם לא יכול להבין יותר ממשה רבינו. אין אדם בעולם שיכול להבין יותר ממשה רבינו. כל זה מביא כאן ביורה דעה, בהלכות שחיטה, הוא אומר, ולכן אפילו שהוא בנה את בית המקדש, אבל להביא את השכל של מחילת עוונות. יש שכל של מחילת עוונות. שכל, שזה הכל נראה, זה קודש קודשים, וזה השכל של פורים, שעולים לעד אלוהידה, עולים לשעה 50, שעד מכילים כל העוונות. אז יש שכל של הכהן הגדול, שבכל אדם לא יהיה בו אל מועד, כל זה מזמון לכל שחיטה לחדלת, שמי שזוכה לשכל הזה, אז הוא יכול למחול את כל העוונות של כל הדור. ולכן הכהן הגדול זוכה לשכל הזה, אז הוא מוחל את כל העוונות. שלמה גם רצה להשיג את השכל הזה, אבל שלמה, בכמה דברים, הוא חשב שהוא מבין יותר ממשה רבינו. הוא אומר, אני הרבה ולא עשו. וזה ייתן והוא אוכל. אמר, ייתן, איתי כן. מה פירוש? יש לזה תאווה בכלל? הרי צריכים יש יישום של ברית מילה, זה הדבר הכי מאוס שבעולם. מה יש ענה מהדברים האלה? אין דבר יותר מאוס מזה. איך אתה יכול לקבל ענה מכאלה דברים?
אין דבר יותר עמוס מהדברים האלה, הרי ייסורים של ברית מילה, יעשה את זה ייסורים הכי נוראים בשבילו. זה מוות, זה יותר מהמוות בשבילו, אין דבר יותר, כמו שחותמים על חתיכות, כמו שעכשיו עושים אותו בעוד שחותמים על חתיכות, אבל יש כאלה ייסורים הדברים האלה, שאני בכלל, מה זה שייך אליי? מה זה שייך אליי? איתי אל, איתי אל. ולא ככסף וזהב? מה, הכסף וזהב משפיע עליי? מה, יש בו את הכסף כאבנים, כמו שם היה כסף כאבנים, ותן את הכסף כאבנים. כתוב מקודם, אין כסף נחשב בימי שלמה למומה. כמה את הגמרא. זה לפני שנעשה את בת פרעה. אחרי זה כבר היה כמו אבנים. אבל כל זה היה מאומה, זה היה כלום. זה שום דבר, בכלל לא קיים, בכלל אין, בכלל זה חלל, זה חלל הפנוי. זה בא מחלל הפנוי, זה בכלל, אין בזה שום שכל ושום איך להשיג, לרוץ הגמח הזה, ללכת לפה, אין בזה שום שכל, שום דעת. אתה רואה שזה דעת, זה משהו איך להשיג, אין בזה שום שכל, שום דעת. זה דבר שבא מחלל הפנוי, זה מציאה באה בסך הדעת, זה בכלל מציאה, זה בא מכיוון שאתה בכלל לא חושב. כמו זה כותב אנשים שמתפרנס מפה, פה זה משם, פתאום לפעמים איזה רווח ממקום שבכלל לא חשבו על זה. שאלות הרב, איך נחשוב, המדזיב את המוח. אדם אחד אסור, אדם חושב, הוא נהיה משוגע. חושב על כסף, הוא נהיה משוגע, הוא מזיב את המוח. מה אתה חושב על הכסף? מה לך ולכסף בכלל? הרי שזה יותר מסך מצווה, יותר מסך מהכל. אין צריך להיות יותר גדול מכסף. אתה צריך לזרוק את זה כמו שזורקים צועה, צריך לזרוק את זה. מה לך ולכסף בכלל? מה לך ולכסף? הגעת לרבנו, רבנו, אתה רוצה להשיג איזה שכל? לשמוע את המון בתכלית השנאה, הרב אומר. אתה לא לקרוא שום שכל דקדושה, שום שכל. שום שכל דקדושה, מה? אתה לא לקבל שום שכל דקדושה, שום שכל דקדושה אתה לא יכול לקבל. שום שכל דקדושה. אז הרב שואל כאן, בסוף הלכה ד', זה גם כתורה על פורים, הוא אומר שלהשיג את השכל שבחינת עוונות, זה רק מי שמובטל לשכל של משה. שלמה לא היה מובטל לשכל של משה. היה כמה דברים שהוא הבין שהוא מבין יותר טוב. אחרי זה הוא התחרט, עשה תשובה, אבל זה כבר היה מאוחר. כשהוא עשה כבר את התשובה, זה כבר היה מאוחר. כבר זה היה בסוף ימיו, וליבא לאיזה כנועות שלמה כבר איתו לשם את לבבו, כבר עבדו ללא יקמוש, ללא צידונים, כבר בנו את כל בתי עבודה זרה, בנו לזבובים, הגמרא אומרת בשבת, לא יזבו, כתוב בגמרא שבת, בנו לזבובים, בנו לקינים, בנו לספרדים. והיה כל סוגי עבודה זרה, היה כל הגרזים, כל הרזיתים, היה לה, את כל בתי עבודה זרה היה, בשביל מה היה זה, לא היה לו כוח להשתלט עליהם. לא היה לו מסיק צבא, מסיק משטרות, מסיק זה, אולי הם רימו אותו, אמרו לו זה לא בדיוק עבודה זרה, אולי הם לא סיפרו מה שהם שמים שם, כי זה דבר שיש לך להבין בשכל, מה שאתם הולך לבאר את זה, לשמור להם את זה, מה הוא פחד מהם, שיהיו אותו ברוגז, מה הוא פחד, שכל אחד תיבח אבא שלה, מה הוא פחד מהם? אומר, אדם פחד מאשתו, הוא לא רוצה להתגרש, אז הוא קשה לשמור שבת. מה הוא פחד מהם? מה? אבל לאיזה כנס שלמה, נשב טעות לבבות, זה מה שכתוב. כלומר, כשהוא היה כבר חלש, ולא כוח, כבר, מה זה חלש? גיל 52, מה זה חלש? אדם נמצא בשיא הגבורה, בשיא הכוח, אז הוא מקבל את כל הכוח שלו. אבל יש עכשיו שאתם מבינים ממשה, כבר אין לו את השדה דשמיא. אם אתה חושב שאתה מבין, אתה יכול להגיד, למה לקחת 1,000 נשים? לחצו עליי, לא היה לי ברירה, כל מלך אמר שניקח את הבת שלו ויהיה שלום, ולא יהיה מלחמות, ומלך סוריה אמר לקח את הבת שלי, מלך לבנון ומלך מצרים, והחמאס אמרו שניקח את הבת שלהם, וגם את הבת שלהם, אמרתי, יהיה שלום עם החמאס, יהיה שלום עם ערפאת, יהיה שלום עם זה, כל המקרה שניקח את הבת שלו, מה יכולתי לעשות? אני רוצה להגיד, לא היה לי ברירה, לא להגיד, אני הרבה ולא עשו. כלומר, זה יותר חכם משלמה. ואתה אומר, היה טעות של שמשון. הוא מביא לי גם כן, בהתחלה, בכל פריה ורבייה. אז לא ששלום שמשון, היה אותה טעות בדיוק. שמשון גם כן, שואלים אותה, אין מבנות עמך? מה רצים לרוץ לשם? אין מבנות עמך, בת כשרה, רצים לרוץ לפלישתים? היה צריך להגיד, לא יודע. אדם עושה איזה טעות, להגיד, לא יודע. למה עשית את זה? לא יודע. לא מבין, ככה יצא לי, אני לא יודע, לא השתלטתי, מישהו בלבל אותי, המלאכים בלבלו אותי. אתה מתחיל להגיד, אני יודע, ואני מבין, ואני עשיתי טוב. זה אחרי ששאול אמר, מה פירוש? קיבלתי את דבר השם. לא יודע מה, ישר חטאתי. לא, מה, זה בסדר, זה מותר, היא לא הייתה אשת איש, מה אתה רוצה? היה שם גט. יכול להגיד, היה שם גט, מה אתה רוצה? זה בכלל לא הייתה אשת איש, שבסוף אוריה רמת, אז זה נקרא פנויה למפרע, ויכול לתרץ את זה. מה, לא, חטאתי, לא. אבל שאול התחיל להגיד, לא, קיבלתי את דבר השם, הבאתי זבר, ועשיתי דברים חשובים, וזה. אתה חשבת ככה, אני חשבתי יותר טוב ממך. אם אתה מבין יותר מהצדיק, אתה מבין יותר ממשה, מבין יותר משמואל, זה כבר סוף העולם, זה כבר... אם אתה אומר, אני לא יודע למה, ואתה לא ישרה בעיניי, למה אתה לקחת, לא יודע, זה מה שיצא הדבר, ככה יצא משמיים, אני לא יודע.
בדיוק ראיתי אותה, הכרתי אותה, חשבתי שאולי זה יצא לטובה, אולי דווקא על ידי זה יש לנו מהפלישתים, לא יודע מה. מה השם רצה, גם להגיד מה שמצא הדבר. ולא ידעו עמו כי מה שמצא הדבר, אז הוא לא צריך להגיד מה שמצא הדבר. אפשר להגיד, אז הגמרא אומרת שברגע שגדעון מת, גדעון מלך 40 שנה, אז מיד עשו אותו לא זבוב, לקחו להם את הזבוב. עד ששמשון היה חי, אז זה נפלא. אבל ברגע ששמשון מת, אז מיד לקחו להם אותו לא זבוב. אז הגמרא מביאה כאן בדף, אמר רבי עקיבא, פ"ג עמוד ב', הגמרא שואלת על עבודה זרה פחות מזית. אם עבודה זרה פחות מזית זה מטמא. אז הגמרא אומר שהם עשו זבובים. הם עשו זבובים, והזבובים עשו אותם פחות מכזית. אלה הם זבובים שפחות מכזית, אז הגמרא אומרת שכתוב וישימו בעל ברית לאלוהים. אחרי פטירת גדעון, וישימו להם בעל ברית לאלוהים. מי זה הבעל ברית לאלוהים? הבעל ברית זה הזבוב, לקחו להם זבוב. חליטו שהזבוב הוא יושיע אותם, הוא ירפא אותם, הוא יביאו לו קורבנות, הוא ירפא אותם. אדם עוזב את השם, הולך לזבובים, פשוט מאוד. הולך לזבובים, כתוב מי מת את יום זבובים. אם אדם הולך לזבוב בבית, מה שאין עכשיו שלום בית. אז יש כזה גלגול בשלום בית. אדם הולך לזבוב חודר הביתה, אז עכשיו יש איזו הקפדה בבית. צריך מיד לפס את אשתו, וזהו, ושהזבוב ילך. אז הרי באמת זבובים, זה מראה על גם ברית, זה מראה על זה. אז לקחו להם זבובים, וכל היה לו זבוב כיס, כתוב. היה לו זבוב כיס, וכל פעם הוציא אותה, מחבקה, מנשקה. אז הגמרא אומרת שאתה לא יכול להביא ראיה, כי עבודה זרה מטמא בכלשהו. עבודה זרה מטמא אפילו בכלשהו. עבודה מטמא בכלשהו. עבודה זרה מכזית, אין בה תורה. אז ברם אומרת הגמרא שעבודה זרה אין בה תורה כל עיקר. באמת בעבודה זרה מכזית, מה נאמר, יחידה רגע של שרץ, זה אין אדם טמא, אפשר אמר, מוי בדרשה נדע, אז הגמרא אומרת בסוף, במסקנה, שעבודה זרה פחותה מכזית זה לא מטמא, אין בה כל טומאה, אין בה כל עיקר. אם זה פחות מכזית. על כל פנים, אז האנשים של שלמה, היה 1,000 נשים, אז היה לו 1,000 בתי עבודה זרה. הם בנו 1,000 בתי עבודה זרה, הם בנו. אז אומר אמנון, שאי אפשר להכניע את עשיו עמלק רק עם הביטול לשכל הצדיק. וזה היה הנש של פורים שכולם יבטלו למרדכי. יכול להגיד למרדכי, אתה עשית את הגזרה, אתה מרגיז את המן, אתה כל פעם שם לו את הרגל מול הפנים, תלך הצידה, כנס לזה חדר מדרגות, לא היה חיוב לצאת מהבתים להשתחוות. מי שרצה, הלך לאיזה פינה, הסתתר שם אחרי איזה חבית, איזה בתחנת אוטובוס הסתתר, שלא יראו אותו, וגמרנו. לא היה צריכים דווקא לעמוד מולו, ומי שהלך סתם, לגויים לא היה אכפת להשתחוות. אז הגויים הלכו רגיל, בנאמר, כל אחד נפל, 2 שניות, והלך הלך. אבל אם יודעים שרצו להשתחוות, הלכו טיפה הצידה. מרדכי דווקא נעמד לו בתוך הפנים, איפה שהוא עובר, כל פעם איפה שהוא עובר, שהוא עושה משאר המלך, עומד לו מול הפנים, באמצע הכביש, מרים לו את הרגל, אמרו, מה אתה מתגרה בו? כלומר, הוא עשה הפך השכל, הפך הכל. אבל כיוון שמרדכי היה צדיק האמת, אבל הוא עשה דברים הפוכים מהשכל, והרגיז את כל העם, אמרו, מה שמרדכי עושה זה טוב. אין לנו שום דעה, אין לנו שום הבנה מה שמרדכי עושה, אנחנו לא מבינים כלום. מה שמרדכי עושה זה קודש קודשים, ויוצא את הגזירה, ואמרו מרדכי, אמרו עד מתי? אתם מפילנו לחברו של תורה שלה, תראה מרדכי מה עשית, הלכו לה, בבת המדרש, שאלו, מה עשיתי? זה העבירות שלכם, לא אני. אכלתם מצוות אחשוורוש, השתחוויתם לפסל בן נבוכדנצר, תעשו תשובה. אני הלאה ממשיך, עכשיו לא קם ולא זע. עד עכשיו לא יחייב להשתחוות, עכשיו לא קם ולא זע, עכשיו שום תנאי לא יראה לי כלום, אני ככה אעמוד בפעם כמו פסל, ועוד יותר הוא יתפוצץ. עד שהחליט לקלוט אותי, אז זה יהיה הסוף שלו. עד שלא החליט לקלוט אותי, אני לא אעזוב אותו. החליט לקלוט אותי, על אותו יש החליט לקלוט אותי, על אותו יתלו אותו. אני לא עוזב אותה שאני לא מוציא אותו מהכלים. עד שאני לא משגע אותו לגמרי, אני לא מפסיק. דווקא בפנים אני אעמוד, ודווקא ככה, היום אתה יצאו גזרות ועוד גזרות, כי ידעו 22,000 תלמידים לקחת עכשיו, כל הזמן יצאו עוד גזרות. שיצאו עוד גזרות, לא אכפת לי מכלום, אני ככה מחסל אותו, ככה שאני עומד לו בתוך הפנים, בצורה כזאת אני מחסל אותו. אני מחסל אותו. אז אומר אמנון שלכפר את העוונות צריך את האבל פה שאין בו חטא. לכפר את העוונות, הכהן הגדול נכנס קודש קודשים, אתה יכול להיות אפילו בין 70 ובין 100, אתה צריך את האבל פה שאין בו חטא, אתה צריך להיות תינוק בן 7. מתי שבאים לרבע, מתחילים תינוק בן 7. אני הצטערתי שאני לא תינוק בן 7. אחרי זה התגלה לי, דרך תורה מזין, כשאתה מגיע לצדיק, אתה נותן צדקה לצדיק, אתה מגיע את האבל פה שאין בו חטא. אתה אמרנו את זה גם עכשיו, בחלוקת תעודות, אתה מקבל אבל פה שאין בו חטא. אתה יכול בין 70, בין 50, ובין 100,
אם אתה מחלק צדקות, אתה כל צדקה שאתה נותן, אתה מקבל תבל פה שאין בו חטא. אתה נהיה בכלל את הקרובים, אתה בקרובים. עכשיו, משה הוא עושה את הקרובים. משה, הוא מקבל, זה ויקרא אל משה. לכן ויקרא אל משה תמיד קוראים שנה בובר לפני פורים. אבל ויקרא אל משה, זה לפני שאתה הולך לקבל את קדושת הפורים, אתה רוצה למחות את עמלק, אתה לא יכול למחות את עמלק רק עם אבל פה של תינוקות. כי באבל פה של תינוקות, שאין בוחר, שם אין שליטה לעמלק. אתה לא יכול למחות את עמלק שיש לו שליטה עליך. אתה רוצה להיות בכלל תינוק, לקבל תבל פה שאין בו חטא, ואז אתה מקבל תבל פה שאין בו חטא, וזה ויקרא אל משה. זה ויקרא אל משה, שמשה שומע את הכל מבין שני הקרובים, והכל הולך בכל המחנה, זה כל שדה, זה כל שעשרת הדיברות. אז אי אפשר להכניע את עמלק, וזה שאמר, וזה שאותו קיסר שאל את אחד הפילוסופים שלו, תגיד לי, אני יכול נגד עם ישראל? כל זה מובא במידה בשעת תולדות, אני יכול לומר, כל דם ישראל, כל זמן שקולות התינוקות שבית המצפצפים, ותן לזה בתי מדרשות, אתה לא תאכל להם. אז גם שאת הקול של התינוקות, של אבל פה שאין בו חטא, רק זה הדבר היחידי שיכול להכניע את עשיו. רק כשאדם זוכה לאבל פה שאין בו חטא, זה הדבר היחידי שיכול להכניע את עשיו. ולכן, ועכשיו, בשעה שהכהן הגדול, נכנס ביום הכיפורים לבין הקרובים, מזט את אדם בין הקרובים, הוא מקבל את האבל פה של תינוקות שאין בו חטא, וככה הוא יכול לכפר את העוונות. כל זה כאן חידוש בהלכות שחיטה, והכהן הגדול, כשהוא נכנס ביום הכיפורים, וזה גם כן בפורים, החטא האדם הראשון, שאדם שלו איבד את האבל פה של תינוקות, הוא גם נהיה חכם. הוא גם, הנחש אמר לו, אתה יודע, מקנאים בך, השם מקנא בך, אתה תדע לברוא עולמות, כי מה שאנחנו לומדים תורה, אנחנו בוראים עולמות. אנחנו לומדים תורה, משנים את כל המציאות. כל שאנחנו לומדים תורה, מתפללים, משנים את כל המציאויות, משנים את כל המציאות, משנים את כל החוקים. אדם בלימוד התורה, הוא משנה כל את הגזירות ואת החוקים, ומשדד את המערכות, וכל עוד של רש"י, של תוספות, שאומרים תחילו וירחימו. עכשיו, הבית המקדש זה בא לתקן את כל העוונות. האדם הראשון איבד את האבל פה. עכשיו, ביום כיפור, כשהכהן הגדול נכנס לקודש קודשים, אז הוא מקבל את האבל פה של תינוקות, וככה הוא יכול לכפר את העוונות. וזה זוכים ביום כיפור, כשעולים, ביום כיפור כשאנחנו עולים ביום כיפור, עולים לרשע דלייסיידה, עד אליעדה, שאז אנחנו זוכים לאבל פה של תינוקות. וזה ביקש קהלת למצוא דברי יושר. הוא רצה להיות כמו משה רבינו, שיכול לדון ברוח הקודש ולכפר עוונות כמו משה רבינו. אמר לו השם, אחרי שאמרת, אני הרבה ולא אסור, אני הרבה כסף וזהב, וזה לא יזיק לי, ונפתה לבבו. אז אחרי שחשדת שאתה יותר חכם ממשה, אתה כבר לא יכול לקבל את השכל של משה. את השכל של הצדיק, את השכל של משה, שמקבלים רק עדי התבטלות לצדיק. ברגע שאתה חושב שאתה דבר אחד אתה תבין יותר מהצדיק, אתה כבר לא יכול לקבל את השכל של הצדיק. השכל של הצדיק זה כזה שכל שהוא יכול הכל לעשות, הכל לפעול, אין דבר בעולם שהצדיק הוא לא פועל אותו והוא לא עושה אותו. שהוא לא עושה אותו. ועדי שזכו, אז עכשיו כשמגיעים, וזה המסגרת את השכל של מרדכי, כתוב האיש מרדכי, שמשה יתבר במרדכי, ולכן הגמרא שואלת בחולין, משה מהתורה מנין, מרדכי ואסתר, וגם הגמרא שואלת שואלת מרדכי ואסתר, שואלת על שלושה אלה, אסתר מהתורה מנין, והמן, המן. קל"ט. קל"ט עמוד ב', כלומר, המן זה המין העץ. כי ברגע שאין את האבל פה של תינוקות, אז יש המן. ברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא איבד את האבל פה של תינוקות. אז מזה נצמח המן. ולכן תולים את המן, זה לא עוזר, יש ערפאת ויש היטלר, כל יום ומתפוצצים אוטובוסים, עושים תוך ישיבות והורגים אנשים, וכל העולם מצדיק אותם. עכשיו אחת הלכה לנחם, אחת ממרץ, אמרה, אני מצדיקה את המחבל. היא אמרה את זה, זה היה התפרסם בכל התקשורת. מה שהקליט אותה. אני מצדיקה את המחבל, הוא אדם קדוש, הוא נחם למולדת שלו, ואלה, באחורי שבאלה, הם בעד הכיבוש, זה מגיע להם. הלכה ממש, יהודייה, שמרחם. ופרסמו את זה, מישהו ענה לה, אבל אותה פרסמו ככה בגדול. שבאמת מגיע להם חס ושלום, וזהו. וממש הפכו כאן את הכל, הפכו כבר את כל הארץ, הפכו להזדהות עם המחבלים הם הקדושים, לא רוצים להרוס את הבית שלהם בשום אופן, לא רוצים כלום, אתם לא רוצים את הבתים שלהם לכל הפחות.
גמרנו כבר דבר חדש, אדם יכול להרוג, והיהודים אומרים שהוא קדוש, היהודים הלכו לנחם, יהודים הלכו לנחם שם. לאן הגענו? אנשים כבר התהפכו 30 מעלות, איבדו את השכל, איבדו את הכל, איבדו כל שכל בעולם, איבדו את השכל, עד הסוף איבדו את השכל לגמרי. אז המן מן התורה מנין? אז ברגע שאדם אכל מעץ הדעת, באותו רגע נברא המן. אדם פותח את העיניים, נברא עוד המן. כל פתיחת העיניים נברא עוד המן. אדם חולק על צדיק, נברא עוד המן. לא שום כל הצדיק, נברא עוד המן. אז יש עוד המנים, ועוד המנים, ועוד המנים. עכשיו במלך המשיח. וכולם מאמין, אבל עם ישראל שהאמין במרדכי. ואחרי שמרדכי עשה הכל הפוך מהשכל. כל זה מביא הרב דסלר. שזה הניסיון, שכל מוכן עשה למה, הכל הפוך מהשכל. אמר, אל תלכו למשתה. אמרו, לא נלך למשתה, אנחנו נקיים מורדים במלכות. מה פירוש? לא נלך למשתה? מרדכי ידע שבמשתה עומדים להכשיל אותם ולשקר אותם, וידע את הכל. אמרו, לא, נלך למשתה, אנחנו נהיה מורדים במלכות. היהודים לא הגיעו למשתה. אז נתראה איתה. באמת, כל המשתה היה, אומר החתם סופר, לברר בזכות מי שולטים על 127 מדינות. אם בזכות ושתי או בזכות אחשוורוש. מי שיתלו אותו, הוא נעשה ניסיון, הם ידעו שבסוף יתלו מישהו. זה היה ברור להם. וזה אומרת אסתר, כשיש משתה בחומם, אז תמיד הם תולים מישהו. תמיד מישהו בסוף מתעצבן על מישהו, ותולה אותו, ודוקר אותו. ואומרת הגמרא במגילה, יש לנו כגמרא במגילה, שהתוכנית הייתה שגם אחשוורוש וגם המן, כל אחד ידקור את השני. זו הייתה התוכנית. שאחשוורוש ילך, והמן ילך, ומרדכי ואסתר ילכו בכיפה. אבל ברגע שאסתר אמרה, הצילה מיד כלב נשים, מיד ביחידתי, מיד כלב נשים, מיד ביחידתי, רבותיי שקרא לו כלב, הסתכלה מן השכינה. אסור לאדם לקרוא לשונא שלו כלב. השונא שלך, אתה בראת אותו. השונא שלך, זה נברא מהעבירות שלך. תעשה תשובה, השונא הזה ייעלם. אתה רק תעשה תשובה, אל תקרא לו כלב. הוא בא לכפר על העוונות שלך, הוא בא לראות אותך לעשות תשובה. אז אומרת הגמרא שלשם היה תוכנית שאחשוורוש ידקור את המן, והמן ידקור את אחשוורוש, תוך כדי משתה. זו הייתה התוכנית. אבל יקרא לו כלב, עשה להם את חרב נשים, את כלב יחידתי. עשה להם את חרב נשים, את כלב יחידתי. אז ברגע ששמרה את המילים האלה, עשה להם חרב נשים, את כלב יחידתי, אז באותו רגע היא הפסידה, באותו רגע היא הפסידה, עשה להם חרב נשים, את כלב יחידתי, אז יקרא לו כלב, אז באותו רגע היא הפסידה, עשה להם חרב נפשי, ואת כלב יחידתי, ולכן כלב יחידתי, כי הכלב זה אחשוורוש, שהוא זומם לבלוע את היחידה שלה. כי העיקר זה לקבל את היחידה, שאין עוד מלבדו. לקבל את היחידה שאין עוד מלבדו. אז אומרת הגמרא, שאסתר היה לה 12 טעמים, למה היא עשתה את המשתה? אחד הטעמים היה שיתהרג הוא והיא. כי אחרי שאדם מתגעגע לשני, מתגעגע ואומר לו, הבעלי, אלוף נורא, יתר את ראשי, אני התגעגעתי אליך, אני לא יכולה בלעדיך, אני צריכה לראות אותך, אבל תביא גם עוד מישהו איתך, תביא עוד מישהו, תביא. אז מה, הגעת להוא? לא אליי, מה? אז הגו תבוא אותו. אז התוכנית הייתה שהגו את שניהם. אז אומרת, מה כאן מונה 12 טעמים, למה היא עשתה את המשתה? 12 טעמים. 12 טעמים. כאן דף ט"ו עמוד ב'. אז בהתחלה רצה בכלל להרוג אותה. והיא עמדה ליפול, הייתה תמשל דומה עמדה ליפול, זו השם מלכי השרת, החזיקו אותה שלא תיפול, ואחרי זה, אז מה הייתה אסתר שסימנה? היא שולחנה בפניהם לפח. בית אביה, בית אביה למדה, אנחנו לומדים שהייתה גם בבית דוד. בפסוק הזה בית אביה למדה, שולחי אליהו לחם, ויהודה אומר, קדשום ולקיבה שהיא יהודית, אחות את המלך, רב יוסף, שם ננסה אומר, אולי יש המקום, רב יושע מגוחר אומר, הסבירו לו פנים, שירג הוא והיא. לפני שהיה בן כוחה, הייתה בטוחה שגם הוא ירג וגם היא תרג. מה הזמנת אותו? זאת אומרת שאתם זוממים לעשות משהו נגדי. אז ירוג את שניהם, ירוג הוא והיא. רבי אומר, מלך הפכפך היה, למודעי, כנתם גנב וזרים. אבל אין מודל שחשבה שהשרים יהרגו אותו, ישים לו רעל, השרים יהרגו אותו, רבה אמר, לפני שבע גאון, והיה אמר, אביי ורבה אומרים, בחומם משית את משתיהם. בחומם זה בלשת צער, שבשעת המשתה כל אחד הורג את השני.
כמו אצל הנוצרים, בחג שלהם, כל אחד דואג את השני. כשהם שיכורים, אחד דואג את השני. אז אומר המהרש"א אומר כאן במגילה, אומר המהרש"א, בחומה משית את משתיהם, אומר המהרש"א, שהתוכנית הייתה שהמן ידקור את אחשוורוש, ואחשוורוש ידקור בחזרה את המן, ושניהם ינחו כפרה, שניהם יעלו בשר השמיים, ילכו לגן עדן, ויהיה להם כל טוב, שמחה, טוב לבב, מרוב כל, כמו שכתוב. יזכו לשמחה, טוב לבב, מרוב כל. אז זה אומרת הגמרא כאן בעמוד ט"ו, אומר המהרש"א, שהתוכנית הייתה, בחומה משית, שהתכוונה אל המן וגם אל המלך. שיבוא לשניהם פורענות על ידי המשתה. תוכנית הייתה שאחד יהרוג את השני. אז אם לא הייתה קודם, ידכם נשי, יד כלב יחידתי, הייתה צריכה לבחת יחידה. יחידה, באותו רגע היה גם המן מת, וגם אחשוורוש, כבר מסיימים, כבר המן וגם אחשוורוש, וזה שכתוב, היו נקראים לפני המלך. מה זה נקראים? שהיו נקראים מעצמם. אומרת הגמרא, נקראים מעצמם. כי השמש, הסופר, היה בנו של המן, וכשהוא הגיע לקטע הזה, הוא רוצה לדלג, אז הוא לא רוצה לקרוא את זה, שמרדכי הציל את המלך, אז באותו רגע, הדברים יקראו, בחום הזה, הם היו מאוד חכמים. כמו היום, שהורגים מחבל, ובטעות מישהו נהג לידו, אז כל המראים, מישהו נהג לידו. כל המראים, הנה, נהג חף מפשע, נהג איזה ילד, איזה סבא, איזה זקן. המחבל מסתיר את עצמו עם 10 זקנים, ו5 ילדים, ב30 ילדות, ומה אפשר לעשות? לא, פגעו באיזה ילד, פגעו באיזה ילדה, פגעו בזה, ואוספים את כל הסיפור שבסך הכל המחבל הזה הרג כמה עשרות יהודים, אז הופכים את זה, הופכים את היהודים לרוצחים, וכל העולם איתם, וכל מרץ איתם, וחצי מהיהודים גם איתם. אז הבנים של המן, שהם יוצאים לכתוב את כל הסיפור, הם עליהם תוכנית נפלאה. הם ידעו שבעוד 10 שנים יהיה ביקורת המדינה, מישהו יפתח את זה, יקראו. אז הם עליהם תוכנית, שיקראו את הסיפור, אז הסיפור יהיה כתוב בכזאת צורה שיפלילו את מרדכי. תגידו שמרדכי פרג אדם חף מפשע. מרדכי, אז מה הם עשו? הם כתוב בקתן או תרש. כתוב בקתן או תרש. שלא יודעים בדיוק מי זה שעשה להרוג את המלך. או בקתן או תרש. מרדכי, שהוא היה זה השופט הראשי, השופט העליון, הוא לא מספיק, כי באמת היה בקתן או תרש, והוא היה נחפש, הוא צריך כבר להיפטר מהם, כנראה היה לו איזה מסיבה פרטית, איזה משהו, פחד שהם יפעילו אותו, שהם ידעו עליו ילשינו משהו. אז מיד הוא תלה את שניהם, הוא ניצל איתם, אבל באמת זה היה בקתן או תרש, ועכשיו במשך הדורות יחקרו בדיוק אם זה בקתן או תרש, אף אחד לא, רק מרדכי, ויתלו אותו פעמיים אפילו. אז באמת, הם סידרו את זה, הבנים של המן, שהם היו כותבים את כל ספרי הזיכרונות, הם סידרו את זה טוב טוב, שבשעה שתדבר אותו ביקורת המדינה, בעוד כמה שנים, יחקרו אותו, אז יראו שכתוב בקתן או תרש, כלומר זה היה או בקתן או תרש, לא שני אנשים. אז מה מרדכי תלה את שניהם? כי הוא השופט הראשי או השופט העליון, כל זה היה סמוך לאחשוורוש, כי בדיוק אסתר נכנסה לבית המלך, והיה לו פרוטקציה, אז בסוף יתלו את מרדכי. אז הם כבר תכננו את הכל, שבעוד שנה, שנתיים, שזה יהיה ביקורת, וכשתוכלו ישכחו את כל הפרטים, אז יוכלו להפליט למרדכי, שרק פה אדם חף מפשע. ואולי גם שניהם יהיו חף מפשע, אם אחד חף מפשע, גם השני חף מפשע, לא יודעים מי חף מפשע. אולי שניהם חפים מפשע, אולי אין מספיק הוכחות, הרגו אותם בלי הוכחות בכלל, רק סתם מדמה. אז התוכנית של המן כבר הייתה, שהבנים של המן הייתה, שכתבו את ספר הזיכרונות, כבר איך להפליל את מרדכי, בשעה שעוד כמה שהם יקראו את זה, ויחקרו את זה מחדש, וכל דבר יבראו מחדש. אז יפלילו את מרדכי, שהוא רק אדם חף מפשע, ואולי אפילו שני חף מפשע, או רק שני אנשים בלי לבדוק מספיק, ובעד יהיה להם סיבה מספקת לתלות את מרדכי, להיפטר ממרדכי. אז נהיה הנס, ולכן כתוב בקתנה ותרש, שהאור התחלק לשתיים, האותיות זזו, האלף התחתן עם בקתן, כתוב בקתן תרש, לא כתוב בקתנה, כתוב אותה לבקתן. אז האלף התחלק עם בקתן, והוו עם תרש, ונהיה בקתנה ותרש, והכל גם כן נקרא מעצמו, וכך בעזרת השם יהיה רק ניסים נפלאות, הכל יתברר מלבד. כל הגאולה שלנו מלמד.